פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת נוח שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואתם של כל הפצועים שנפגעו בפיגוע שהיה לפני 10 ימים. ישלח להם הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה לרמח איבריהם ושסה גידיהם. ישלח הקדוש ברוך הוא גם רפואה שלמה לרבי רפאל שלמה בן שמחה בתור שעה חולי ישראל. נקדיש את השיעור לתפילה ותחנונים לקדוש ברוך הוא שיחזיר את השבויים בשלום הביתה. הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, שבי קשה מכולם, כך אומרת הגמרא. אז ודאי שצריך הקדוש ברוך הוא לחוס על עם ישראל בעת הקשה הזאת. וכמובן שהשיעור יהיה מוקדש לעילוי נשמותיהם שכל אותם אנשים שקיפחו את חייהם, הן אלה שנהרגו ביום שמחת תורה, והן אלה שהיו נהרגו לאחר שמחת תורה, יהיה השיעור מוקדש לעילוי נשמתם הטהורה. פרשת השבוע, פרשת נוח, הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שקשורה גם לפרשת נוח שלנו בימים האלה. אני אתחיל ברעיון שמקורו בספרי החסידות, אבל שורשו בספרי הלכה, שכגודל ההכנה לדבר, כך ההשפעה שלו מתמשכת. אני אסביר את הדברים בפשטותם. אנחנו, בני עדות אשכנז, ביום רביעי, בשיר של יום, מוסיפים 3 פסוקים, חוץ מהפסוקים של כל נקמות, מוסיפים 3 פסוקים, לכו נרננה להשם, נריע לסור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נריע לו, ומסיימים בפסוק האחרון, שמסיים את 3 הפסוקים שמהווים תוספת, שמסמלים את ההכנה שלנו לקראת בואה של שבת קודש. יוצא לשבת קודש בעצם מתחילה כבר ביום רביעי. ישנם גם הלכות, מתי מפליגים בספינה, מתי עולים בספינה לפני שבת. אתה לא יכול לעלות בספינה ביום חמישי. יש הלכה, מתי אפשר להפליג בספינה. אם ההכנה לשבת היא 3 ימים קודם, אז השפעת השבת היא גם 3 ימים לאחר מכן. ולכן אם אדם לא עשה הבדלה, לא הבדיל על הכוס, יכול לעשות הבדלה ביום שלישי. הוא ישן, עבר ניתוח ביום חמישי, וישן כמה ימים, והתעורר ביום שלישי, הוא מברך עשה הבדלה, כי עדיין לא הבדיל, צריך לעשות הבדלה. יוצא שאתה מתכונן 3 ימים קודם, יש איזו השפעה 3 ימים לאחר מכן. יש איזו הלכות נוספות, אתה אומר, תן גט זה לאשתי, אומרים חז"ל, לפני השבת, יכול להתחיל לתת לה את הגט מיום רביעי. תן גט זה לאשתי לאחר השבת, יכול לתת לה את הגט עד יום שלישי. זאת אומרת שהתחלת השבת וסוף השבת, מתחיל השבת ביום רביעי ומסתיים ביום שלישי שלאחר מכן. ולכן רבינו בחיי בקד הקמח מדבר מאוד מאוד בחומרה כנגד אנשים שקוראים לשבת סוף שבוע. יש הרבה אנשים שאתה קורא מודעות של בתי הערכה, קוראים מבצע לסופש. יש דבר כזה נקרא סופש. מה זה סופש? חמישי, שישי, שבת. הוא אומר, מה זה סופש? מאיפה הבאתם את היצירה הזאת? מה זה סופש? הוא אומר, שבת היא אמצע השבוע. הוא לא סוף השבוע, אמצע השבוע. למה? יש לך 3 ימים קודם ו3 ימים אחר כך. השבת היא האמצע. הוא מסביר עם זה כמה וכמה פסוקים בנביא, שהקדוש ברוך הוא מזהיר את עם ישראל, שאם הם לא ישמרו את השבת, רחמנא ליצלן, הקדוש ברוך הוא ייקח את בית המקדש. הוא יחריב את בית המקדש. אומר רבנו בחי, הוא לא דיבר על אבוי דזורי ולא דיבר על שום דבר. מה דיבר? אם ישמרו את השבת, הוא יקיים את בית המקדש, אם לא ישמרו את השבת, הוא יחריב אותה. כך מופיע בהרחבה, דיברנו על זה כבר פעם. אומר רבנו בחי, מה קרה השבת, מה השבת מול בית מקדש? אז יש איזה המון תשובות, לרב פינקוס יש איזה מאמר מאוד יפה. מה שנוגע אלינו, כותב הרב רבנו בחי בקד הקמח. השבת היא אמצע השבוע. 3 ימים לפניה ו3 ימים אחריה, השבת היא האמצע. בית המקדש הוא האמצע של העולם, כמו שארץ ישראל נחשבת אמצע העולם, אז אותו דבר, השבת היא האמצע, ירושלים היא אמצע ארץ ישראל.
אז ממילא, אם אתה לא שומר על האמצע שלי, שזה בית המקדש וזה ירושלים, אז אם לא ישמור, אני אשמור, אם אתם לא תשמרו את השבת, שזה אמצע שלי, אני לא אשמור את בית המקדש, שזה אמצע שלכם. אז זה אמצע מול אמצע. אז כגודל ההכנה שיש לנו לשבת, כך ההשפעה. אז השבת היא המרכז. עם אלה הדברים, אני רוצה לעמוד על נקודה אחת קטנה. אנחנו סיימנו בשבת שעברה, לא השבת שעברה פרשת בראשית, אלא לפניה, שמחת תורה, סיימנו את מערכת החגים. מערכת החגים נמשכה 51 יום עד יום או שנה רבה, כולל יום שמחת תורה, זה 52 יום. זה מערכת החגים שנמשכה 51 ימים, זה הושנה, הושנה נע בנון ואלף. היום ה-52, זה חז"ל הקדושים אומרים, אומר הקדוש ברוך הוא, עד עכשיו התעסקתם קורבנות כנגד אומות העולם, אומר, תן לי בבקשה יום אחד שרק אני ואתם נהיה ביחד. ייצרו עמי יום אחד, וזה שמחת תורה. היום הזה זה בחינה של אבא ובן. אומר אבא, לפני שאתה נוסע, אתה הולך לחיי החולין, אז בוא נהיה ביחד, נהיה ביחד יום אחד. אז זה בחינה, זאת הנהגה שנקראת הנהגת בן, הוא היום ה-52, היום ה-52 זו הנהגה של בנים. אלה הדברים שכתובים בהרבה ספרים. אם אתה אומר שהימים הנוראים הם 52 יום, ממתי אתה מחשיב אותם? על פי החשבון הזה אתה מחשיב אותם מראש חודש אלול, שם יש לך עד יום כיפור, יש לך 40 יום, ויש לך עוד 12 יום, אז נגיע לסיום שמיני עצרת, 4 ימים שיש לנו בין יום הכיפורים לסוכות, ועוד 7 ימי הסוכות, ועוד שמיני עצרת, יש לך 12 ימים ביחד, יש לך את המספר שכולל את המספר של 52. זה אם אתה מתחיל את החגים בראש חודש אלול. אבל כל אחד מבני עדות המזרח יודע שעושים התרת נדרים ביום חף בחודש אב. חף בחודש אב, זה כבר התחלה של ימים הנוראים, אתה כבר עושה התרת נדרים. לא התרת נדרים קצרה שעושים בכל יום שישי, התרת נדרים שיושבים 10 אנשים, יש התרת נדרים הגדולה. התרת נדרים הזאת עושים אותה בחודש אב. מה זה חף בחודש אב? זה 40 יום לפני ראש השנה. הוא דבר, 40 יום לפני ראש השנה אתה מתחיל את ההכנה. אצל בני עדות אשכנז, ראש השנה מתחיל בט"ו באב. למה ט"ו באב? כי כתוב בהלכה שהחל מט"ו באב ואילך אפשר לברך אחד את השני בשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה, החל מט"ו באב. אני לא יודע להגיד לכם מה קורה בט"ו באב שאז אפשר להתחיל לאחל, אבל בספרים כתוב שמתחילים בשמיים להתכונן לט"ו באב, אני לא יודע בדיוק מה זה, אבל זה מה שכתוב. אז אנחנו מתחילים בט"ו באב. אם אתה מחשב את הימים הנוראים מט"ו באב, כמו שאנחנו נוהגים, אז כמה יש לך ימים נוראים? אז זה לא 52 יום. זה 52 יום ועוד 15 יום. יש לך 15 יום נוספים, מט"ו באב עד ראש חודש. אז יש לך עוד 15 יום על ה-52. אז כמה קיבלת? קיבלת 67 ימים. קיבלת מתחילת עבודת הימים הנוראים, שזה ט"ו באב, ואז אחרי שמחת תורה, 67 ימים. אם הימים האלה בכללותם הם 62 יום, ההשפעה שלהם נמשכת על פני 62 יום. ההשפעה שלהם נמשכת, מאיפה אנחנו יודעים? כי בספרי החסידות כתוב שסיום ימי הדין זה בזאת חנוכה. בזאת חנוכה זה הסיום של מערכת הדינים, כך כתוב בהרבה מספרי החסידות. איך הגעת לזאת חנוכה? על פי היסוד הזה. אם ההכנה היא 62 יום, 67 ימים, כי יש לך 52 ועוד 15, 67 ימים, תוסיף בבקשה, נגמר לך. ביום חב ב' גמרת את מערכת החגים, ביום חב ג' זה כניסה לימי החולין, עוד 7 ימים סיימת את חודש תשרי. מה נשאר לך? 60 יום. חשבן כסלב שניהם חסרים. אם שניהם חסרים, אז יש רק 29 ימים. 29 ועוד 20, זה 58. גמרת את ה-58, הגעת לזאת חנוכה. זאת אומרת שההשפעה שאתה לוקח אותה, אם אתה לוקח אותה מט"ו באב, ההשפעה נמשכת על פני 67 ימים, שמסתיימים בזאת חנוכה. זה הרעיון שמופיע בספרי החסידות, אם אני מבין את הדברים נכון. אלה הדברים. אם ככה, בוא נלך בעזרת השם עוד שלב אחד. אנחנו, ברוך השם, התחלנו בשבוע שעבר פרשת בראשית, השבת נוח, שבת הבא הלך לך, אחרי זה וירא. הפרשיות האלה, מוצאים בהם המון ספרים, קשר לחגים שעברנו. כל פרשה קשורה לחג.
אנחנו שבת שעברה קראנו בראשית, וזה קשור לראש השנה. למה זה קשור לראש השנה? כי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, היה בחפי בחודש אלול. אחרי זה הגיע יום שישי בשבוע, היה א' בחודש תשרי, בו נברא האדם, בו נברא, שעה ראשונה, הפך בונה שעה, כתוב בחז"ל, שעה ראשונה, שעה שנייה, שעה שביעית, עד שאתה מגיע, שעה שביעית נפח בו נשמה, בשמינית נכנסו לגן עדן, בתשיעית ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית שרר, באחד עשר נידון וכו'. אז הסדר הוא, זה היה ביום ראש השנה, באלף בתשרי. היום שנצמוד אליו הוא שבת קודש. בירב והבוקר, יום השישי, ויחולו השמיים וארץ וכל צבאם. לא היה הבדל בין שבת לבין יום שישי. למה? כי לא כתוב, וירב והבוקר יום השבת. מיד אחרי שעים יום שישי כתוב ויחולו השמיים וארץ. אומרים חז"ל, השמש לא שקעה ביום שישי. אותה שמש שזרחה ביום שישי בבוקר, המשיכה לזרוח עד מוצאי שבת. 36 שעות ברציפות זרחה השמש. השמש זרחה רצוף, לא הייתה שקיעת חמה, אלא כערף עין. יצא יום שישי, נכנס שבת. איך ידעו מתי שבת? 12 שעות, כמו בסקנדינביה, יש כל הזמן אור. מה עושים שמה? לא הייתי שם, מקווה כי הם לא צריכים להיות שם, אבל בכל אופן, זה מה שיש שם, יש שם אור כל הזמן. אז איך הם עושים שבת, איך הם יודעים מתי שבת, כל התאריך הזה, זה נעשה. אז השבת נכנסה כערף עין, זה יצא, שישי יצא, שבת נכנסה. יפה מאוד. אז בעצם יש לנו כאן יומיים מחוברים שלא שקע השמש, הוא אור, אותו דבר ראש השנה, הם שני ימים מחוברים, כי כמו שלא שקע בראשית הבריאה, אותו דבר גם כאן יש לנו שני ימים מחוברים. זה פרשת בראשית קשורה לראש השנה והדברים מובאים. אגב, גם בראש השנה הזכרנו את נוח, לא רק הזכרנו רק בנושא הזה, גם עסקנו בנוח, בסדר הזיכרונות, וגם את נוח באהבה זכרת, ותפקדהו בדבר ישועה ורחמים, ואבי יחיית מהמבול לשחט כל בשר פני רוע מעלליהם, הכן זיכרונו בא לפניך השם אלוקינו, להרבות זרעו כעפרות תבל וצאצאיו ככל הים. הכל מה שאמרנו בסדר קשור למה? נוח קשור גם לראש השנה. הזוהר הקדוש, בפרשת השבוע, כותב הזוהר יום הכיפורים, אמרת ראש השנה קשור לאדם הראשון, עשרה דורות מאדם הראשון ועד נוח, אז פרשה קודמת קראת, זה פרשת אדם הראשון, הבריאה של אדם הראשון וההשתלשלות שלו עד נוח, כי בסוף הפרשה עוסקת התורה בלידתו של נוח, החג הבא בתור לאחר ראש השנה זה יום הכיפורים. יום הכיפורים הוא כנגד נוח. איפה הזוהר מקשר את זה? הזוהר כותב, כתוב בפסוק, ויהי מקץ 40 יום ויפתח נוח את חלון הטבע. אומר הזוהר הקדוש, ויהי מקץ 40 יום. חלפו 40 יום מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, ויפתח נוח את חלון הטבע. מה זה ויפתח נוח? בפסוק עצמו, ויפתח נוח את חלון הטבע, זה חלון הטבע. נוח עמד, פתח את החלון. כן היה חלון, לא היה חלון, צוהר, לא צוהר, כל מה שאתם רוצים תגידו. אבל הוא פתח את החלון, זה מה שכתוב בפסוק. פתח חלון. אומר הזוהר הקדוש, כאן נוח זה לא נוח האיש, נוח המידה. ויפתח נוח את חלון הטבע. מה זה נוח? יש מידה שנקראת נוח, אבל בהיפוך אותיות. לא נוח, אלא חן. נוח מצא חן בעיני השם. חן בעיני השם זו מידה שנקראת חן. המדרש שנקראת חן היא המידה השלטת ביום הכיפורים. למה היא מידה שלטת ביום הכיפורים? כי חן זה פירוש דבר למעלה מגדר הטבע. וחנותי את אשר אחרון, וריחמתי את אשר ארחם. ומחז"ל וחנותי את אשר אחרון גם משלא הגון ולא כדאי, ורחמתי את אשר ארחם, אותו דבר. אז הקדוש ברוך הוא מרחם עלינו, ונותן לנו חיים, ונותן לנו אפשרות לחזור בתשובה, ומוחה לנו עוונות, ומקווה שנשוב בתשובה שלמה, הקדוש ברוך הוא מאריך לנו חיים, ונותן לנו אפשרות לתקן את מה שעיוותנו. המידה הזאת שהקדוש ברוך הוא מוכן לוותר, והקדוש ברוך הוא מוכן למחול, היא מידה שנובעת מאחד מי"ג מידות של רחמים, כמו שאנחנו אומרים, השם השם כל רחום וחנון. המידה שנקראת חנון היא השורש של המילה חן. יפה מאוד. לכן אין הסבר. אין הסבר למילה חן. אתה יכול לעשות הרבה עם הידיים ולעשות גם עם וישר, עם הכל אתה יכול לעשות. אבל הסבר נורמלי למילה חן אין. אי אפשר להסביר מה זה חן. חן מקום על יושביו. חן אישה על בעלה. חן מקח על מקחו, אומרים חז"ל. מה זה חן מקום על יושביו? יש אחד שגר ברחוב ז'בוטינסקי בבני ברק, אומר לך, זה הרחוב הכי מיוחד שיש בעיר הזאת. מה מיוחד שמה?
אוטובוסים 24/7 והממבולנסים, ויש לך שם, נשבע לך חשמל בשבת, אתה יורד למטה, יש לך 100 אריתראים שיסדרו לך את זה. חוץ מכיפת ברזל יש שם הכל. הכל אוטובוסים לטבריה, אוטובוסים לבאר שבע, אוטובוסים לאונולולו, אתה שם כביסה לבנה בחלון, אחרי שעתיים זה שחור, מה שאתה רוצה. האזור הכי טוב, ניתן לו מיליון שקל, הוא הולך לגור שם. תסביר מה מוצא חן, תגיד, אתה בסדר אתה? ז'בוטינסקי? בובה של מקום ז'בוטינסקי, לא ראה. המקום הזה הוא פשוט עורק תחבורה ראשית, מלמטה, מטרו, חבל על הזמן. אתה שולח את הילדים למטה, עולים במזרגות הנאות, הלוך חזור, ברוך השם זה, אתה חוסר במקום גני משחקים, רק עולים יורדים, יורדים במזרגות, יוצאים במעלית, מקום מצוין. ברוך השם, יש אחד שמח בזה, אחד הכל, אתה מבין מה, אתה יכול לגור? תגיד לו, שמע, יש רחוב שקט דנדש, הוא אומר, מה צריך דנדש? בעזרת שם אחרי ה-120 יש שקט דנדש. עכשיו אני רוצה רעש. אומרים חז"ל, אין הסבר, תסביר מה אומר זה, מה מרוצה מז'בוטינסקי. זהו, חן מקום על ישועיו, אין הסבר לדבר הזה. לכן שהקדוש ברוך הוא אומר, ונוח מצא חן, אתה לא יכול להסביר למה. נוח מצא חן. אבל בי שחז"ל הקדושים אומרים בעצמם שהחן של נוח הוא חן של שקר. שקר החן והבל היופי זה חינו של נוח. אבל חן הוא מצא חן בעיני השם, לא מצאו מישהו אחר, אז הוא מצא חן. יפה מאוד, אין הסבר למילה חן. הקדוש ברוך הוא שהוא מוחל עוונות, אין לזה הסבר. אין הסבר. בן אדם חטא ועוד פעם חטא ועוד פעם חטא ועוד פעם חטא, והקדוש ברוך הוא אומר, כי אתה סלחן לישראל ומחלה לשבטי ישרון. מה זה סלחן? סולח זה פעם אחת. סלחן זה הרבה פעמים. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. הקדוש ברוך הוא לא ותרן. כל האומר הקדוש ברוך הוא ותרן יוותרו מאב. מה הוא סלחן? הוא סולח, אומר אני מחכה. ברוך השם, בן כמה אתה? בן 60? אין שום בעיה. אני מחכה לך עד 90. בוא נראה, עד יום אותו תחכה לו, אם ישום יד תקבלו. המידה הזאת של רחמים שבאים ביום הכיפורים, מגיעים מויפתח נוח את חלון התיבה. נוח עם מידת חן פתחה את חלון התיבה ונותנת לנו שער להיכנס פנימה אל התשובה. אלה הדברים שיש בזוהר הקדוש. נפלא ביותר. לאחר שלמדנו את זה, דרך אגב, יש גם קשר וחיבור בין נוח לבין יום הכיפורים. אצל בני עדות אשכנז וגם אצל בני עדות ספרד, בתפילת מנחה קוראים פרשת האריות, ובמפטירים במה? ביונה. אריות וגזל, מה היה ביונה? יונה היה בנינווה, מה היה בנינווה, מה היה החטא שלהם? אריות, גזל היה שם. אז קוראים אריות ומפטירים בגזל. אם אתה רואה שמה, במה נחתם גזר דינם של דור המבול, על מה? על אריות וגזל. כי מלא ארץ חמאס, זה גזל, וחוץ מזה מה? קץ כל בשר בא לפניי. מה זה קץ כל בשר בא לפניי? הכוונה למה? לחטא של אריות. אלה הדברים שיש לך, אז גם יום כיפור שייך לזה. אצל בני עדות אשכנז כתוב בתפילת נעילה, למען נחדל מעושק ידינו. מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשה מיוחדת על הנושא של גזל. אז ודאי שתפילת יום הכיפורים מתבססת על הדבר הזה. אם רוצים ללכת יותר, גם הקטורת שבאה דקה מן הדקה ונכנסת לקודש הקודשים, באה לכפר על לשון הרע, כמו שכתוב במפרשים במפורש. הקטורת הרגילה מכפרת על לשון הרע, בגלוי, אבל יש דבר שנקרא אבק לשון הרע. מה מכפר על אבק לשון הרע? שהוא נכנס עם הקטורת שהיא דקה מן הדקה ביום הכיפורים, עם זה הוא נכנס לכפר על עוון לשון הרע. לשון הרע, גזל ואריות, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, זה שלושת העבירות שאי אפשר להינצל מהם. כך כתוב בחז"ל. אומרים חז"ל, דע לך. כולם אומרים חז"ל, רובם בגזל, מיעוטם באריות, והכל באבק לשון הרע. כך אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. אז שלושת העוונות האלה, אלה העוונות שכולם בפנים, אומרים חז"ל. אחד יותר, אחד פחות, כולם בפנים. מה זמן הכפרה של זה? יום כיפור, זה הכפרה. מה היה בדורו של נוח? דורו של נוח היה גזל, והיה הרייס. חטא אדם הראשון, הנחש הקדמוני, החטיא בשלושת הדברים האלה. הוא התחיל לדבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לך לאכול, אתה יודע למה? כי כל אומן שונא... בני אומנותו, לא רוצה קונקורנציה, לכן לא נותן לך לאכול. אחר כך הוא לקח מעץ הדעת, הוא עבר על גזל, ואחרי זה באה נחש על חווה, והטיל בזוהמה, זה גם אריות. יוצא שחטא אדם הראשון מורכב משלושת הדברים האלה. מדבר על זה רבי יוסף אנגל בהרחבה גדולה, נשאיר את זה למועד אחר. עד כאן הדברים שיש לנו סביב העניין הזה. בא זוהר הקדוש בראיה מאמנה, עמוד רנ"ו, פרשת פנחס. פרשת השבוע, אם אמרנו שהכל רומז ליום הכיפורים, בואו נראה איך הזוהר הקדוש מוצא בפרשת השבוע שלנו את כל החגים. כל החגים נמצאים בפנים. אז יום כיפור הוא מצא בויפתח נוח את חלון התיבה. חוץ מיום כיפור,
מוצא הזוהר את כל החגים בפרשת נוח. יפה מאוד. בואו תראו איפה. אומר הקדוש ברוך הוא לנוח, צריך להיכנס לתיבה, ולהכניס לתוך התיבה מכל החי, מכל בשר, שניים מכל תביא לתיבה, לחיות איתך. זכר ונקבה יהיו. אומרת התורה בפרק ז' פסוק ב', מכל הבהמה התורה, תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו. ומן הבהמה אשר לא תאורה היא, שניים איש ואשתו. כותב הזוהר. שבעה שבעה מן התאורים, כי הם עומדים להקריב קורבן, ושניים שניים מן הטמאים. כאן התורה קוראת להם איש ואישו, למה זה נקרא איש ואישה ולא זכר ונקבה, צריך לעמוד על זה. כותב הזוהר, פרשת פנחס, ראיה מהם נעמוד ריש נ"ו. שניים ושניים, רומז לשני חגים שהם יומיים. שני ימי ראש השנה ושני ימי חג השבועות. כך הוא כותב, הכוונה בחוץ לארץ שיש לך יום טוב שני, אז יש לך שבועות יומיים. שבע שבע, הכוונה לשבעת ימי הפסח ושבעת ימי הסוכות. אז צריכים להכניס את התיבה גם שני ימי ראש השנה וגם שני ימי חג השבועות, וצריכים להכניס את התיבה גם שבעת ימי הפסח וגם שבעת ימי הסוכות. יום כיפור אין לו פה, למה? כי זה ויפתח נוח את חלון התיבה, זה כבר מצאנו קודם, אז זה יום כיפור. יפה מאוד, אומר הזוהר, אבל יש לך שני ימים שהם ספק, הם לא ודאי. כי הקדוש הוא אמר בחג השבועות, הוא אומר, הוספרתם לכם במחורת השבת, 50 יום, ויש לך חג השבועות. ראש השנה מה כתוב? אחד לחודש השביעי, ואתה עושה אותם יומיים מספק. אומר הזוהר, באו רבנן ונתנו לנו שני חגים, שזה ודאי. איזה שני חגים זה ודאי? אומר לנו הזוהר הקדוש, שני ימי פורים. פורים זה מוקפים ופורים זה פרזים, זה חגים שהם ודאי, זה תשובת המשקל לעניין הזה. טוב, כך כותב הזוהר, דבר נפלא. הבאתי את כל זה כהקדמה לשורה הבאה. כותב הזוהר, ונוח בעצמו הוא שבת. נוח הוא שבת. למה נוח הוא שבת? כי נוח זה לשון מנוחה, והשבת היא שבת מנוחה לחיי העולמים. נוח, בחינה שבס, כך כותב הזוהר. וכאן הוא בא עם שורה אחת. סוכה כאגינת עלה יהודי ישראל. הסוכה מגינה על עם ישראל. הדאוד הכתיב בספר ישעיהו, וסוכה תהיה לצל יומם מחורב. סוכה תהיה לצל יומה מחורב. מה זה סוכה תהיה לצל יומה מחורב? אומר, סוכה כאגינת, הסוכה מגינה. מה תיבת נוח? מה תיבת נוח? לאגנה, אף אך היא סוכה לאגנה. כמו שתיבת נוח מגינה, אותו דבר גם הסוכה מגינה. אלה הדברים של הזוהר. רבותיי, כל אחד קורא את זה, שואל את עצמו שאלה. מה תיבת נוח לאגנה, ככה סוכה לאגנה. מה מצא הזוהר לחבר? את תיבת נוח לסוכה. מה החיבור שאומר? כמו תיבת נוח הגנה, גם הסוכה מגינה. על זה אני בעזרת השם רוצה לעמוד היום עם כמה וכמה חיבורים ולהיכנס בעזרת השם לקו הגנה. בוא נראה בעזרת השם חיבור בין סוכה לבין תיבת נוח. היסוד של הדברים, כדי להבין אותם, צריכים להקדים כמה וכמה הקדמות. הראשונה שבהם זו הקדמה שראיתי בספר הלקח והליבוב, במאמרים שלו על הימים הנוראים, ושם בספר הזה, הלקח והליבוב, הוא מביא רעיון מהשל"ה הקדוש. השל"ה הקדוש, זכותו תגן עלינו, שהשל"ה הקדוש לוקח קטע מהזוהר ומפרש אותו. בואו נעמוד על הדברים. עד שנת תשפ"ד ידעתי שיום או שנה רבה, הזוהר אומר, הוא יום מסירת הפתקים לשלוחים. כך כותב הזוהר. מה שנגזר על כולם בראש השנה ונחתם ביום הכיפורים יוצא לידי השלוחים. השלוחים יצאו דחופים בדבר המלך. מתי הם יוצאים? בשנה רבה. מקבל המלאך הממונה על השידוכים, אומר בבקשה, הגברת הזאת ביקשה, הבטחתי לה שהשנה היא תתארס, תיגע בבקשה לשחרם פלוני, ויש לו את הבחור הזה במחסן שלו, שיציע את זה וזה, וברוך השם, מתארסים, ברוך השם, מתחתנים, ברוך השם, יש גם דירה במחיר מבצע, והכל בסדר, בראבו. אז חשבתי, ככה זה יוצא. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולם, שכל החתנים וכל הכלות, בעזרת השם בשנה זו כולם יתחתנו. יש מקום לכולם, כי זה שנה מעוברת. בעזרת השם כולם יתחתנו, עד שנה הבאה אין רווקים ורווקות. נו, בעזרת השם. אחד יש ביקש פרנסה, אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, הוא ביקש פרנסה, תכניס אותו לעירייה, זה מסמר בלי ראש, נכנס, לא יוצא, תכניס אותו שמה, והכל בסדר גמור. ככה הקדוש ברוך הוא לאט לאט נוצר את הכל, וזה חשבתי השלוחים. להבדיל, אחד זה אומר לו, שמע, זה תעשה לו ככה. ככה דמיינתי לעצמי, בחשיבה חיצונית, לא העמקתי יותר, זה מה שחשבתי. מצאתי דבר נפלא בזוהר. כך הוא מביא זוהר, אותו דבר מופיע בארי הקדוש. אני רוצה לומר את הדברים,
אבל אני אומר אותם, אני אפשט אותם כמה שאנחנו משיגים. מלכותא דשמיא מעין מלכותא דארעא. לא דומה, לא כמו, זה רק פשוט לסבר את האוזן שלנו. אין דבר כזה שהמלכותא דשמיא, שמדבר על בתי משפט כאן לבין בתי משפט של הקדוש ברוך הוא, כאן במקום המשפט, שם הרשע. אין, לא דומה שום דבר, אבל יש מושג, ואני רוצה לקחת את המושג. מה קורה כאשר הפרקליטות מגישה תביעה כנגד מישהו? מגישה תביעה, והחליטה השופטים אחרי 3 שנים דיונים, החליטו שהוא זכאי. זכאי, 100% זכאי. יפה מאוד. באים 3 השופטים, אומרים, הוא זכאי לגמרי, לא ספק זכאי, לא, זכאי מוחלט, זכאי. מה, שמר, יצא זכאי, המשפחה רוקדת איתו, שמחים. באותו רגע שרוקדים ושמחים, יש שם פרקליטים שעבדו על התיק הזה 10 שנים קודם. עבדו עליו 10 שנים, גבו עדויות, היועץ המשפטי לממשלה אישר את החקירה, והשר, קוראים לזה, לא מכיר את כל השמות, שם הפרקליט הראשי הגיש, והסגן שלו, וכולם, כל אלה עם הקרחות, כולם הגישו את זה, והגישו והגישו תביעה, הם בטוחים שמכניסים אותו לכלא. מה, 100%? אומר, אם לא ל10 שנים, בטח ל5 שנים. זהו, שיכתב, יכתוב ספר מה היה. זהו, נגמר. אם ברגע שיצא זכאי, הם לא יושבים בשקט. מה הם עושים? נוסעים לרחוב סלח הדין, יש בירושלים, יושבים שם ודנים מה לעשות, ומחליטים להגיש לבית משפט, קוראים לזה ערעור. ערעור, מערערים על פסיקת השופטים. דרך אגב, בדין תורה אין דבר כזה לערער אחר זיכוי. הזדקת, אין דבר כזה לערער. ולהבדל גם בארצות הברית. ארצות הברית, בחבר המושבעים פסק זכאי, אין ערעור על זכאי. על חייו אתה יכול לערער, על זכאי לא. אתה בא כאן, זכאי, מערערים. מה הורים? הולכים דיון, אני לא יודע איפה זה הרכב, עושים איזה שלום, חוזי, עליון, אני לא מכיר את זה, אבל בכל אופן יש ערעור. להבדיל 1,000 אלפי הבדלות, 1,000 אלפי הבדלות, בין הטמא ובין הטהור. כאשר אתה מדבר על הקדוש ברוך הוא, התברך שמו לעד, יום כיפור, הקדוש ברוך הוא יושב לבד. לבד, בלי שום עוזר, בלי שום מתווך. ויהי ערב ויהי בוקר, יום אחד, קראנו בשבת שעברה, מי זה ויהי ערב ויהי בוקר? יום אחד, זה יום הכיפורים. יומו של הקדוש ברוך הוא, ימים יוצרו, ולא אחד בהם. יש לו יום אחד, הוא לבד. אין פרקליטים, אין סנגורים, הוא לבד. לבד! הקדוש ברוך הוא יושב לבד. כשמצרפים מחשבה למעשה, מלאכים לא קוראים מחשבות, מלאכים לא יודעים מחשבות. הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בחז"ל? הקדוש ברוך הוא מצרף מחשבה למעשה. הקדוש ברוך הוא מצרף, יש כאן צירוף של מחשבה למעשה. מי מצרף? רק הקדוש ברוך הוא יודע מחשבות, והוא מצרף. אנחנו ברוך השם מלאי מחשבות כרימון, כרימון. למה? יש לנו כל הזמן מחשבות טובות, נכון? אתה הולך, עובר פה ליד הזה, אתה שומע קול של שיעור, אומר, כמה טוב אם היית יכול להיכנס עכשיו, לשמוע שיעור תורה. אבל הוא ממהר, אבל נחשב, חשב על השיעור תורה, אומר, כמה טוב, השעה הזאת מצטרפת לו. החשב מחשבה טובה. כמה בוקר, התעורר ב6:30, אומר, כמה חבל. אם הייתי מתעורר ב6, הייתי מספיק ותיקין, ב-6:48. יפה מאוד, אז היית מספיק ותיקין, רק המחשבה הזאת, שהיית מספיק ותיקין, כבר נחשב מחשבה טובה. אתה עובר ליד דוכן מפעל הפיס, כתוב השבוע 50 מיליון. אומר ריבונו של עולם, האמת, אני לא צריך 50 מיליון. אבל אתה לא יכול לעשות את שוב אליך צוי, נכון? אם אתה נותן, אתה נותן את כל, אם יש לך חיטה 6, זה 50 מיליון. ריבונו של עולם, תאמין לי. אם 50 מיליון, 40 אני נותן לצדקה. 40! אני צריך רק 10 בשבילי לחתן את הילדים, את השאר אני נותן לך. בסוף אפילו אחד לא נתפס. מכל השש אחד לא נתפס. קיבל 0. אבל המחשבה שהוא רצה לתת, זה כן נתפס. זה נכנס. זה הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אני לא יודע אם אפשר להוריד את זה ממעשר כספים, את המחשבה הזאת. אבל באופן עקרוני, מחשבה מצרפה למעשה. נחשב לך כמעשה טוב, מצטרף לחשבון. ונשגב השם לבדו, כשהוא יושב לבד, הוא יודע מחשבות. אנחנו אומרים בראש שנה ביום הכיפורים, ליודע מחשבות ביום דין. הקדוש ברוך הוא מצרף את המחשבה למעשה ביום הכיפורים. וזו המעלה הגדולה של יום הכיפורים. אומר הזוהר הקדוש, נגמר יום הכיפורים, וברגע שנגמר יום הכיפורים, בי"א בחודש תשרי, חוזרים כל הפרקליטים חזרה, עד עכשיו היה לך שקט מהם. לא חזרו, לא באו, כי כתוב בחז"ל הקדושים שאפילו השטן עובד רק 364 ימים, הגימטריה השטן, ביום ה-65 הוא לא עובד. טוב, כך כתוב. הוא מגיע בי"א בתשרי, ושואל, ריבונו של עולם, מה עם פלוני בפלוני? מה איתו?
אומר, מה? איך התפלל? איך התפלל אתמול? תראה, יש תקית עם דמעות. תקית! התפלל, קרא את השמיים, הבטיח שהוא לא יחדור על העבירה הזאת עוד פעם. אז מה עשית איתו? הבטחתי לו שנה מתוקה של תפוח בדבש, גם שיחתן את הילדים, גם פרנסה בשפע וגם שיזכה בלוטו, והכל ייתן לו. רב אומר, מה? לזה נתת שנה טובה? מה פתאום, אומרים לו שלם? בוא אני אראה לך מה הבטיח שנה שעברה, לפני שנתיים, כשלוש, ארבע, אין דבר כזה, לא יכול להיות. אומר, אבל ויתרתי לו. רב שלם, לא יכול להיות. לא יכול להיות. מה הם עושים? אתם יודעים מה הם עושים? ערעור. מערערים על פסק הדין. וכשהם מערערים על פסק הדין, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא חייב לענות תשובה למקטרגים. במסגרת הדין שהקדוש ברוך הוא סידר, הוא צריך לענות תשובה למקטרגים. איפה רואים את זה? אביא לכם כמה דוגמאות. כמה שנים חלפו ממכירת יוסף, עד שהקדוש ברוך הוא לקח גבייה מעשרה רגעי מלכות? כמה שנים חלפו? למעלה מאלף שנים. אלף שנים. איפה זה היה עד עכשיו? איפה זה היה? היה עמון, מכרו את יוסף, כתוב בתורה וגונב איש ומחרו, ונמצא בידו, מות יומד. הקדוש ברוך הוא רשם, שם את זה אצלו, והקדוש ברוך הוא לא עשה כלום. יום אחד בא המקטרג ואומר, רגע, מה קורה כאן? כתבת בתורה וגונב איש ומחרו ונמצא בידו, מות יומד, מה נעשה עם זה? או, עכשיו מתחילים לדון. השבטים כבר מזמן בעולם הבא, והכל כבר נגמר, עכשיו מתחילים השרה, ומחפשים עכשיו מישהו שדומה לשבטים, כמו שכתוב באלקוט הרובני, שהשם יתאים והגימטריה תתאים, וככה מחכים, כמה שנים, אלף שנים נמצא בסטנדביי, קדוש ברוך הוא מחכה עם זה. רבותיי, כמה שנים, והיא אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, אתם אומרים כל בוקר, נכון? תימנים אומרים את זה פעמיים ביום. מה זה והיא אחר הדברים האלה? איזה דברים? אין דבר כזה אחר הדברים, שיש דיבורים. היה דיבורים. מי דיבר? מי דיבר? זה אחת אומרת ישמעאל ויצחק. ישמעאל ויצחק דיברו. על מה הם דיברו? אמר יצחק ישמעאל ליצחק, מה? אתה עשית ברית מילה בגיל שמונה ימים? מה אתה מרגיש בגיל שמונה ימים? לא מרגישים כלום. עושים לך ברית, נותנים לך איזה לשתות בה יין טוב, ואתה יושן שלושה ימים רצוף, וחייך, מה זה? אתה מרגיש משהו? אני בגיל 13, עשיתי ברית מילה, לא התנגדתי בכלל. אומר לו יצחק אבינו, תאמין לי, אם הקדוש ברוך אומר לי עכשיו להישחט, אני נשחט. נו, בבקשה. והיה אחר הדברים האלה, אחרי הדיבורים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם, קח נא את בנך את יחידך, בבקשה. דעה אחת. דעה שנייה, מה קרה? בא השטן, הגיע לברית, הגיע ביום יגמל את יצחק, היה סעודה. למה ביום יגמל? היו שם כל גדולי עולם, היה שם אבי מלך, שם ועבר, כולם היו שם בסעודה הזאת, סעודה ממלכתית של אברהם אבינו. עושים סעודה, השטן התחפש לעני, כך כתוב בזוהר, הוא בא וביקש דקה, שיתנו לו דקה. בקיצור, תוך כדי הדברים, הוא עולה למעלה ואומר, קדוש ברוך הוא, ראית? איזה סעודה עשה בן פורת יוסף, אבי מלך, והיה שם שם ועבר, כולם היו שם. אתה נתת לו בן בגיל 100, כלום הביא לך כבש אחד? כלום הביא לך יונה אחת, תגיד תודה רבה? יונה! תפוס יונה, תעשה משהו לכבוד, שום דבר לא הביא לך. ראית מה זה? סעודה לכל העולם הוא עושה, ולקדוש ברוך הוא לא מביא. אומר הקדוש ברוך הוא לשטן, אם אני אומר לו, קח את בנך ועלה הוא לעולה, אותו בן שנולד בגיל 100, הוא שוחט אותו. בוא קשה, בוא נראה. מתי התנהל הדו שיח הזה? שאברהם אבינו היה בן, שיצחק אבינו היה בן כמה? בן שנתיים, ביום יגמל את יצחק. מתי יגמל את יצחק, בן כמה הוא היה ביום יגמל? שנתיים, כך כתוב, נכון? שנתיים אני חושב. אז אם זה שנתיים ימים, מתי הניסיון היה, ביצחק בן כמה היה? אז כמה שנים חלפו? 35 שנה, הכל נמצא למטה במחברת. נמצא במחברת למטה, לא אין שום דבר. אמר בוא תנסה, בסדר, ננסה. פתאום בא השטן, אומר, רגע, מה עם העניין ההוא? שפטעת את נעשהו, מה איתו? מוצאים עכשיו את התיק. פירוש דבר שפרקליטים שבאים וטוענים טענות, מוצאים את זה החוצה. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין. נגמר יום כיפור, קדוש ברוך הוא החליט לחון את כולנו, ולהוציא, באים הפרקליטים, אומרים, מה, רגע, לא ויתרת, מה? עשית ככה, מה? איזה מדבר זה? פותחים את הדין מחדש, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם רוצים דיון? בבקשה, תגישו ערעור. ומגישים ערעור. והערעור הזה מתקיים, אומר הזוהר, ביום הושנה רבה. ביום הושנה רבה מתקיים הערעור. זה הערעור שנעשה, ביום הושנה רבה. ואז מה? זה המועד שנקרא הושנה רבה, זה זמן הערעור. מה עושה הקדוש ברוך הוא? הוא יודע שיש כוח למקטרגים. מה הוא אומר? בבקשה, כנסו לסוכה. כנסו לסוכה. בסוכה אתם מוגנים, כי אתם נמצאים תחת הידיים שלי.
למה? הסוכה נקראת צילה דממנות, הצילו של הקדוש ברוך הוא. אתם אצלי, שאתם אצלי אתם מוגנים, אין לכם מה לדאוג. וכולנו נמצאים תחת מטריה של הקדוש ברוך הוא, וכולם מוגנים בחג הסוכות. ולכן אומר הקדוש ברוך הוא, אל תיסו משם. בא השלה הקדוש ואומר דבר נפלא. אומר השלה, כתוב עשרת ימי תשובה. הוא אומר, לא כתוב עשרת, היה כתוב יוד ימי תשובה. לא עשרת ימי תשובה. יוד, איך כותבים יוד? יוד וו דלת. יוד, כך כותבים יוד. אומר השלה הקדוש, מה זה יוד? יוד זה עשרת ימי תשובה, יוד הראשונה כנגד מראש השנה ועד יום הכיפורים. אחרי זה יש לך עוד וו ודלת. הדלת הוא ארבעה ימים שבין כיפור לסוכות. ואחרי זה בתוך סוכות יש לך וו שישה ימים, שזה הדמן שמגישים הפרקליטים עירור. אחר כך מגיע הושנה רבה, אז כמה ימים של תשובה יש לך? 21 יום יש לך ימים של תשובה. מראש השנה ועד הושנה רבה. עד מתקיים העירור, ואז אם הכל יוצא בסדר, אומר הזוהר פרשת ויחי, מוסרים ביד השליחים לביצוע ביום שמחת תורה. אז יוצא החוצה לביצוע, הזכרנו את זה בשבוע שעבר. יוצא רבותיי שהפער בין ראש השנה לבין הושנה רבה, כמה ימים זה? 21 יום. למי שזוכר, דיברנו בעבר, מה שאומר המדרש בפרשת פנחס, שהקדוש ברוך הוא רצה לתת את ראש השנה, זה לא ראש השנה, אלא יום הזיכרון. מתי? ב-17 בתמוז. ויום הכיפורים מתי? בתשעה באב. הפער בין 17 בתמוז לתשעה באב, כמה זמן זה? 21 יום, שלושה שבועות. אלה שלושה שבועות האלה. מקל שקד אני רואה. כמה זמן לוקח למקל שקד ברגע שיש פרח עד שיש פרחי, עד שיש פירות? 21 יום. אמר לו הנחל, אתה רואה יפה מאוד, אמר לו. מקל שקד, כמו שתרנגולת אומר תוספות, 21 יום, אותו דבר גם עץ שקד 21 יום. אז יש לנו שני דיונים. אחד בראש השנה, פסיקה ביום הכיפורים, יש להם ימים להרער 10 ימים, ואז מגיע פסיקה נוספת של הושנה רבה. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא. מה אומר הקדוש ברוך הוא? כנסו לסוכה, תשבו בסוכה, אל תצאו משם 7 ימים. בסוכות תשבו 7 ימים, אל תצאו משם. למה לא לצאת? כי המקטרגים מחפשים אתכם. אתה רוצה להינצל? תהיה בסוכה. אומר הזוהר, מה תיבת נוח מגינה? אותו דבר סוכה מגינה. מה הקשר בין שניהם? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בפסוק, הקדוש ברוך הוא אומר לנוח, בוא אל התיבה אתה ואשתך, ובניך ונשי בניך איתך. כולם כנסו לה בתיבה. כולם נכנסים לתוך התיבה. מה כתוב בפסוק? ויסגור השם בעדו. הקדוש ברוך הוא סוגר את התיבה בעד נוח. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. נוח, כשהוא בנה את התיבה, לא עשה דלת? עשה דלת? למה הוא לא יכול לסגור מבפנים? בטח עשית רב זרועות, רב בריח, רב חוסם, משהו עשית שיוצא בריחים למעלה, למטה. נוח עשה טוב, נכון? תגיד לו, נוח, בבקשה לסגור את הדלת. סוגר 3, יש לו גם וו כזה, גם למעלה, ברוך השם, סגר, ויש לו גם בריח, והכל בסדר גמור. למה הקדוש ברוך הוא צריך לסגור בעדו? הקדוש ברוך הוא צריך לסגור בעדו? אומרים חז"ל במדרש, אתה יודע מה הוא עשה הקדוש ברוך הוא? שם חותמת על המנעול, ויסגור השם בעדו כמו בלומבה. אתה שולח שליח, אתה שולח איתו בשר. איך אתה שולח? עם בלומבה. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא שם את החותמת שלו על הדלת. ויסגור השם בעדו, הוא חתם את הדלת עם בלומבה. למה צריך לסתום בלומבה? מה קרה? המטוס הולך להמריא. מה אומר הדיין? מה אומר הקברניט? בבקשה, דלתות למצב המראה. יום, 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 סוגרים את הדלת, עושים יחד סיגר הדלת. בדיקה חודרת, לקראת המראה. לוקחים את הכבל הזה, שם איזה חוט, עושים שם איזה קשר ועושים ודולקים בפנים. למה צריכים לקשור את זה פעמיים? אולי מישהו יהיה לו חם. יפתח את הדלת, תרצה להתאוורר. יש חדש, אם הוא רוצה להתאוורר, כולנו נצא החוצה לטיול מעל עם הקריבים, בלי הזמנה. אז אומר, בוא, תסגור את זה חזק, שהוא לא יקפול לך פתאום, יפתח לך את הדלת. זה ויסגור השם בעד, קדוש ברוך הוא סגר בעדו. למה קדוש ברוך הוא רוצה לסגור? נוח שיסגור. קדוש ברוך הוא צריך לסגור? רבותיי, אתם יודעים למה הוא צריך לסגור? מסיבה פשוטה מאוד. כי חז"ל הקדושים אומרים שגם נוח היה צריך למות כמו כל אותו הדור. גם נוח היה צריך, גמרא במסכת סנהדרין קופחת, במדרש. תנא דבי רבי שמואל אף נוח, נחתם עליו גזר דין של מוות, אלא שמצא חן בעיני השם, שנאמר ניחמתי כי עשיתי, ונוח מצא חן בעיני השם. גם נוח היה צריך למות. למה היה צריך למות? אולי היה לו עבירות, אז למה? יש כאלה שאומרים שהוא לא חתם, הוא לא הוכיח את בני דורו, כאמור הוא לא התפלל, כל אחד לוקח את זה בשיטה אחרת, גם עליו נחתם גזר דין. על הפסוק, ונוח מצא חן בעיני השם, אומר חז"ל במדרש, שקר היה חינו של נוח, שקר, שנאמר שקר החן והבל היופי. מצא חן,
מצא חן, כי לברירת מחדל לא היה מישהו אחר, אז הוא מצא חן. שקר חינו של נוח. אז מה עשו? באו המקטרגים, שבאו להרוג את כל אלה במבול, ורצו לתפוס את נוח, לתפוס אותו, להוציא אותו מהטבעה, ולזרוק אותו בתוך דור המבול, שגם הוא ימות. שגם הוא ימות. מה עשה הקדוש ברוך הוא? והסגור השם בעדו, הקדוש ברוך הוא סגר את הדלת, ושם על זה חותמת. למה הוא שם על זה חותמת? אומר האור החיים הקדוש לא כאן בפרשת בואי. אתה יודע למה סגר את הדלת? בגלל סיבה פשוטה. כי המקטרגים רצו לקחת אותו. ויוד המקטרגים צריכים לקחת אותו, הם צריכים הגנה מיוחדת. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? שם חותמת. במקום ששם חותמת, מקטרגים לא יכולים להגיע. למה? כי חותמו של הקדוש ברוך הוא נמצא שם. זה החותמת שהוא שם שם. אז נוח יצא מוגן, כי יש שם החותמת. כותב אור החיים הקדוש, בפרשת שמות, ולא יהיה בכם נגף למשחית, כותב אור החיים, פירוש לסיבת משחית היוצא להשחית בזולתו, אין בו, אלא בחינת טבע השחתה לכל לכל. הוא יוצא החוצה להשחית, הוא לא מבדיל בין שום דבר. גמרא במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, כיוון שניתנו למשחית ניתן רשות להשחית, אומרת הגמרא, אינו מבחין בין צדיקים לרשעים, כך כתוב, כך מביא גם רשי, קץ כל בשר, כיוון שהשחיתו בעריות, אינו מבחין, בין טובים לרעים, כך כותב רשי בפורש. אז מה קרה כתוצאה מזה? כתוצאה מזה, המלאכים רצו לפגוע בו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? חתם. אומר החיים הקדוש, למה? כי המשחית יוצא להשחית ולשם לב לכלום, אלא מה? כיוון שרואה חותמו של הקדוש ברוך הוא, הוא עוזב את המקום. הוא רואה את החותמת שלו. איפה מצאנו את זה? אומר הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים, תשים את הדם על המשקוף ועל המזוזות. למה צריך לשים את הדם על המשקוף? והקדוש ברוך הוא לא יודע איפה אתה נמצא? מה התשובה? ולא יבוא המשחית אל בתיכם לנגוף. הוא לא ייתן למשחית. למה? הוא רואה את החותמת של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא חתום, יש שם דם פסח ודם הילה, ויעבור עלייך וירך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי, בדמייך חיי, מהדם הזה של דם פסח ודם הילה, הקדוש ברוך הוא שם את זה על המשקוף, הוא אומר לא יבוא אל בתיכם לנגוף. מתי? ברגע שיש משחית יוצא החוצה, אינו מבדיל בין צדיקים לרשעים, כולכם בסיכון. הדרך לנצל מה? תשימו את הדם על המשקוף ועל המזוזות וככה תנצלו. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לנוח, כנס לתיבה, נכנס לתיבה, אתה ואשתך ובניך ונשי בניך איתה, ויסגור השם בעדו. אומר המדרש, הוא חתם חתימה. מה החתימה? אומר, זה הבית שלי, בבקשה לא להיכנס כאן. וככה משחיתים הלכו החוצה. יוצא, אומר המדרש, כמו שנוח ניצל, למה נוח ניצל? כיוון שהקדוש ברוך הוא שם לו חותמת על הדלת. כך אומר המדרש, שם לו חותמת. כמו שנוח ניצל ושם לו חותמת, כך מי שנכנס לסוכה מוגן כמו נוח בסוכה. למה? כי גם בסוכה יש חותמת. איזה חותמת יש בסוכה? אם אתה לוקח את המילה סוכה במלואו סמך וו חפי, כמה הגימטריה שלו? 91. מה זה 91? הוויה ביחד עם עדנות, ביחד זה? 91, זה החותמת שנמצאת על הסוכה. הסוכה זה 91, זה המספר שלה. הוויה 26, עדנות 65, 65 פלוס 26, 91. אומר הקדוש ברוך הוא, כשם שיש חתימה על הסוכה, 91, אותו דבר יש חתימה בתיבה, וכמו שיש חתימה בתיבה, ככה יש חתימה בסוכה. אם ככה אתה רוצה לדעת איפה השמות שנמצאים בסוכה, איפה השמות שנמצאים בתיבה, בא המלבים ואומר לך, איזה שמות יש לך בסוכה? איזה שמות יש לך? יש לך הוויה ביחד עם הנות שכמה זה בגימטריה? 91. אומר עמד בבקשה, בוא תעשה איתי חשבון. מה החשבון? תיקח את המידות של הטבע. מה המידות של הטבע? 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה קומה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה מאוד. עוד לפני שאני אכנס למד בין. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לתת מידות לטבע? נוח, יש חברת צים, זה האונייה הראשונה שנמתה בעולם, כנראה שלא. כנראה שהיו כבר 1656 שנה, מישהו כבר עשה שיות עם אונייה. אם היה אונייה, היה ספינה, היה כזה, חסקה, משהו היה. היה משהו, יפה מאוד. אז למה הקדוש ברוך הוא צריך להגיד לנוח איך לבנות תיבה? שלח אותו לחברת צים, יש צים ספנות, תגיד לו בבקשה, יש שם אדריכל שמתכנן אוניות, תגיד לו, אני צריך להכניס שתי ג'ירפות, שני טיגריסים, שני זה, תן לו את הפירוט, יכין לך תיבה, תגיד לו מה אתה רוצה, תגיד לו יחידת דיור, מה הגודל שלה? 9 מטר יחידת דיור בשביל שני זברות, 2 לקרנפים, 3 לפילים, תן לו בבקשה מידות, מה אתה צריך? תסדר לך תיבה. קודם כל, מה אכפת, תוסיף מה המקום אתה, בשביל מה צריך את המידות האלה? בואו, בבקשה תבנה תיבה. איך לבנות?
אתה אינבליד, בבקשה תיגש פה לחברת ספנות, תשאל אותם איך בונים תיבה, יסדרו לך את זה. למה הקדוש ברוך הוא צריך לתת מידות לתיבה? אני לא נכנס לשאלה של הרמב"ן. תגידו, המידות האלה עוזרות? המידות האלה עוזרות? התיבה הזאת באמת יכולה להחזיק את כל החיות וכל הבהמות שהיו בעולם? 300 אמה אורך! זה כלום! זה יכול להחזיק? אומר הרמב"ן, אלא בנס, כותב הרמב"ן, ואפילו 10 תיבות בגודל הזה לא יכולים להכניס את כל מה שלא הכניס בטבע. אלא מה? זה בקומה אחת! בקומה אחת לסבן, נו. איך הוא מקלט בקומה אחת, 300 אמה כל החיות? פילים וג'ירפות וטיגריסים והיפופוטם וכל הכל, איך אתה יכול להיכנס כל זה? לא יכול להיכנס. אלא מה? מה התשובה? נס! אומר הרמב"נים נס, למה צריך אונייה? תעשה חסקה! לא אחי ככה חסקה, יעשה עם חסקה, תכניס כל חיות בפנים. יפה מאוד, למה אתה צריך לעשות אונייה? אומר הרמב"ן לא, חסקה רואים לגלוי זה נס. אבל אונייה כזאת, תיבה כזאת, בגודל הזה, מי שרוצה יגיד, זה נכנס. אומנם עם כף נעליים, אבל זה נכנס. יפה מאוד. כך כותב הרמב"ן, תסתכלו רמב"ן בפנים. רבותיי, מה פתאום הקדוש ברוך הוא נותן מידות לתיבה? 300 אמה אורך, 50 אמה אורך, 30 אמה, מה זה? כותבים חז"ל, אתה יודע למה? התיבה נקראת בשם תיבה, לא אונייה ולא ספינה. בתורה כתוב אוניות, בנביא כתוב ספינות, אז יש לך גם ספינה וגם אונייה. למה הוא בנה תיבה? כותב הזוהר הקדוש, תיבה זה שתי מילים. תפרק את המילה תיבה, קיבלת בית השם. תיבה זה בית השם. זה בית שהקדוש ברוך הוא הולך לגור בו. כמו שהקדוש ברוך הוא נתן מידות למשכן, 20 קרש בדרום, ו-20 קרש בצפון, ו-8 במערב. למה צריך לתת מידות? הקדוש ברוך הוא אומר, תעשה לי משכן, ושחטים בתוכם, איך? תחשוב מה הגודל שמתאים, משהו גדול, שאפשר להכניס את הקדוש ברוך הוא, אומר משה רבנו, רבנו שלום, איך אני אבנה לך מקום? אין השמיים ושמי השמיים לא יכלכלוך. אני יכול לבנות לך תיבה? אני יכול לבנות לך משכן? אומר הקדוש ברוך הוא, לא מה שאתה חושב, אני חושב. 20 קרש בדרום, 20 קרש בצפון, 8 במערב, שם אני הולך לגור. איפה שהקדוש ברוך הוא הולך לגור, הוא נותן את המידות. איפה הקדוש ברוך הולך לגור? בתיבה, הולך לגור. אם הוא הולך לגור בתיבה, אומר הקדוש ברוך הוא, 300 אמה אורך, 50 אמה רוחב, 30 אמה קומה. זה אני הולך לגור שם. רבותיי, סוכה, כותב השם ישמואל בשלוש מקומות. כותב השם ישמואל תפריש פי א', אותו דבר מופיע בשם ישמואל במקום נוסף, תפריש עין ג' ותפריש עין ת'. הסוכה כמוה כבית מקדש לכל דבר ועניין. קדושת בית המקדש נמצאת בסוכה, שנאמר, הביאני המלך חדריו. המלך מביא אותך לחדר שלו, זה הסוכה, זה חדר שלו. ולכן, היות וזה החדר שלו, מה המשך של הפסוק? הביאני המלך חדריו נגילה ונשמחה בך. לכן מה? לכן השמחה שיש לנו מחג הסוכות, כי הוא מכניס אותנו לתוך המשכן, וזה לא רק הוא. רב שלמה קלוגר כותב אותו דבר, הסוכה נחשבת ביתו של הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, דו באמת ביתו, ונחשב כבית המקדש. כותב אספס אמס, סוכס, תפרי סמך, סוכות זמן שמחתנו דכתיב, שמחתי ואומרים לי, בית השם נלך, וסוכה הערה מבית המקדש, וגם מבית השם שחל שם שמיים בסוכה. למה? הסוכה מורכבת ממה? מהוויה ועדנות. אם ככה יוצא, שהסוכה נחשבת בית השם, והתיבה נחשבת בית השם, אומר המדרש. שתולים בבית השם בחצרות אלוקינו יפריחו. מי זה שתולים בבית השם? זה נוח בתיבה, נקרא שתולים בבית השם. נוח בתיבה, שתול בבית השם, זה נוח. אז איך קוראים לזה? בית השם, מה זה בית השם? תיבה! תפרק את המילה תיבה, יש לך בית השם. אומר המדרש, תדע לך. לא רק שזה בית השם, כתוב, תחתיים שניים ושלישים תעשיה, אומר המדרש. כמו שהמשכן נעשה מאליו, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, שים את ידך, והסוכה, התיבה, המשכן עומד מאליו. אותו דבר גם התיבה, תעשיה, נעשית מעצמה. כמו המשכן, ועשית במנורה, זרקת ונהיה, הקדוש ברוך הוא אומר, תתחיל לעשות, ואני אעשה איתך ביחד. תעשיה, זה יעשה מאליה. זה המקום הזה, למה? כי זה הופך להיות משכן. ומכך, אחרי שלמדנו שהסוכה היא כבית מקדש, והתיבה היא בית השם, בא מלבי ואומר, מה יש בסוכה? שם שמיים בסוכה! מה שם שמיים בסוכה? איזה שם? הוויה ועדנות, 91! אומר המלבי, בוא בבקשה תראה, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא חתם את הדלת, זה מה שכתוב שהקדוש ברוך יסגור השם בעדו, עשה חותמת, איזה חותמת? אומר, המידות של התיבה, זה החותמת של הקדוש ברוך הוא. איך המידות של התיבה? בואו תתרכזו בבקשה שתי דקות.
תכתוב, אומר המלבים, את שתי השמות שאמרת שיש בסוכה. מה אמרת יש בסוכה? הוויה ואדנות. תכתוב אחד מתחת לשני ותעשה הכפלה. יוד, אי, וו, אי, זה בעליון. מתחת לזה, א', ד', נ', י'. זה השמות שיש לך. בבקשה, הכפלה. כן? יש לך א' מול י'. כמה זה? 10 פעמים א', כמה זה? 10. אז יופי, 10 בראשון. מה בתור? ה' כפול ד', כמה זה? למדתם חשבון, כמה זה? 20. 20 ו-10, כמה זה ביחד? 30. מה הגובה של התיבה? 30. יופי, זה השתי האותיות הראשונות. מה יש לך אחר כך? יש לך וב מול נון. תכפיל בקשה, 6 כפול 50. כמה קיבלת? מה האורך של התיבה? 300. מה נשאר לך בסוף? נשאר לך יוד באדנות, ונשאר לך ה' בהוויה. אז בבקשה, תכפיל עכשיו ה' ביוד, כמה קיבלת? 50. אז מה הגובה שלה? 50, מה רוחבה? אומר המלבים, אותו שם שיש לך בסוכה. מה יש לך? הוויה ביחד עם אדנות. אותו דבר יש לך במה? בתיבה. ולכן הקדוש ברוך הוא נותן מידות, כי אמרת שהוא חתם את השם שלו. איזה שם הוא חתם? אמרת בסוכה, שם שמיים נמצא על הסוכה. אם הוא עם שם שמיים נכתב על הסוכה, אז מה המידה של הסוכה? הוויה ואדנות, 91. אותו דבר הוויה ואדנות נמצא עם שם בחתימה, רק זה לא נמצא בהוויה ואדנות 91, אלא זה בהכפלת הוויה ואדנות, ואז אתה מקבל את המספר הזה של 380. זה הכפלה, אלה הדברים. אומר הספר מלבים, על הסוכה כתוב, ופרוס עלינו סוכת שלומך, סוכת רחמים וחיים ושלום. אותו דבר גם תיבת נוח, ופרוס עלינו סוכת שלומך. אומר שלום, בגימטריה כמה? 376, חסר לך 4 למידות של התיבה. תצרף את 4 אותיות של שלום, קיבלת את המידות האלה, אומר, שהשלמות של ופרוס עלינו סוכת שלומך, עד כאן דברי המלבים. טוב, רבותיי, למדנו שסוכה בית השם, והמשכן בית השם, שניהם יש לך תיבה בית השם, ואז בא רבי שמשון אוסטרפולה. בתוספת דברי הגאון מווילנה, יש לנו כאן מרגלית יפה. כתוב בגמרא, אומרת הגמרא, מסכת בבא קמא, דף כ"ג. ארס נחש מבין שיניו. מאיפה יוצא הארס של הנחש? מבין שיניו. מבין השיניים שלו יוצא ארס נחש. אומר על זה רבי שמשון אוסטרפולה, ואותו דבר הגאון מווילנה, אם אתה לוקח את המילה נחש, נון, חטא, שין. הארס של הנחש נמצא בין שיניו, בין האות שן. נחש, יש לך שין בהתחלה ונון בסוף. בין שיניו, שם נמצא הארס. איפה הארס? בחטא. האות חטא זה הארס של הנחש. שהוא מחטיא את האדם, שם הארס שלו. שטן, שהוא בעצם נחש, הוא הנחש הקדמוני, זה השטן. השין שלו בהתחלה זה שין, והנון זה נון, זה בסדר. איפה הבעיה? בטט. כשאתה לוקח את החטא של נחש ואת הטט של השטן, מה קיבלת ביחד? חטא. החטא, זה היסוד של הארס שלו. השין והנון הם בסדר, שניהם בסדר גמור. יפה מאוד. יש לו עוד שם לשטן הזה ולנחש הזה. אתם יודעים איך קוראים לו? קוראים לו סמך מם א' ל'. זה השם שלו. אנחנו קוראים לו בקצרה סמך מם. אבל תפתחו פרק רב לזר. השר הזה היה הכי בכיר בשמיים, היה לו 12 כנפיים, כך כתוב בפרק רב לזר. הוא ראה שמלאכים צולים לאדם הראשון, צולים לו בשר, משקיעים לו למה, מה? מלאכים משרתים את האדם, אני הולך להחטיא אותו. מיד התלבש כמו נחש, התייבש על גמל, והלך להחטיא את האדם הראשון. איך קוראים לו? סמך מם א' ל', זה השם שלו. כותבים רבותינו, רבותיי, השם שלו הרע הוא סמך מם. החלק הטוב שלו זה א' ל', זה שמו של הקדוש ברוך הוא, זה שם טוב. אלא מה? כשאתה רוצה להוציא אותו, את הרע, רק לבחות את הרע, זה רק הסמך מם. סמך מם זה הרע, האלף למד זה טוב. אם אתה לוקח את החטא של נחש ואת הסמך מם של המלאך, מה אתה קיבלת ביחד? את המילה חמאס. ומלא הארץ חמאס. חמאס זה שיא הרוע. שיא הרוע שיכול להיות בעולם זה החמאס. החטא שאתה מוציא מהנחש והסמך מם שאתה מוציא מהמלאך, ביחד קיבלת את המילה חמאס. מה נשאר לך? נשאר לך שין ונון ואלף למד. שין ונון אלף למד זה המידות של התיבה. מה המידות של התיבה? המידות של התיבה 300 מהאורך זה השין של הנחש. חמישה נון סופית זה 50, זה הרוחב. מה נשאר לך? אלף למד. הלמד זה 30 מהגובה, ואלף ולאמה תחלנה מלמעלה, זה הסיום של האלף.
יוצא שאם אתה רוצה להיכנס לתיבה מוגנת, מה אתה צריך לעשות? לעטוף אותה בשין ונון, זה המידות, ולצרף אליהם את מה? את האלף למד, שם נכנסת לתיבה ושם אתה מוגן. אלה הדברים שאומרים רבותינו סביב העניין הזה בסייעתא דשמיא. יוצא רבותיי, שיש לנו כאן את העניין של ההגנה בתיבה, כי המידות שלה כוללים את החלקים הטובים, אחרי שהוצאת את החטא מהנחש, והוצאת את הסמך מם, מעלה ארץ חמאס מבחוץ, מה מגן על התיבה? האותיות שנשארו לך הן המגינות על התיבה. מה נשאר לך? שין ונון מהנחש, ואלף למד מהסמך מם. אלה הדברים שכותבים רבותינו בסייעתא דשמיא. למדנו משוואה נוספת, בין מה? בין התיבה לבין הסוכה. שניהם שם השם נקרא עליהם. רבותיי, אם אלה הדברים, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, שהתיבה, יש לדין של ברית השם, ארון הברית, ארון כמו שכתוב, תיבה, בית השם, זה היסוד הגדול שיש לנו בסייעתא דשמיא, נתן הקדוש ברוך הוא את השמות, את המידות של התיבה, כמו שהוא נתן מידות למשכן, כך הוא נתן, כי הוא הולך לגור שם. אם הוא הולך לגור שם, זה בית השם, וזה מה שנאמר, שתולים בבית השם, וחצרות אלוקינו יפריחו. עד כאן הדברים. אני רוצה ללכת לעוד נקודה אחת, בעזרת השם לחבר אותה, ומכאן להגיע לעבודת השם שלנו. אני אומר את הדברים, את הדברים האלה ראיתי בכמה ספרים, חידו במדבר קדמות, ראיתי את זה באר"י הקדוש, ראיתי את זה בספר שנקרא מגיד תעלומה, ראיתי את זה בהרבה ספרים, אני פשוט עשיתי מיקס מכולם ואני מגיש את זה לפניכם. חלק מהדברים הזכרנו בשנה שעברה, אני רוצה פשוט להוסיף על זה כמה יסודות. קראנו בפרשת בראשית בשבוע שעבר, איך התחיל להיווצר העולם? מאדם נולדו שתי ילדים, ואחרי זה קין רצח את הבל, אחרי זה נולד שת, וככה לאט לאט התפתח העולם. רבותיי, כל אחד שהתורה כותבת שנולדו לו בנים, התורה לא כותבת שנולד לו בן וקראו לו ככה, והסיבה שקראו לו ככה זה בגלל ככה וככה. לא, בואו נקרא את הפסוק. אומרת התורה, ויחי שת 500 שנה ויולד את אנוש. לא כתוב נולד לו בן, ויקרא שמו אנוש. למה? כי הוא היה אנושי. לא, לא כתוב. אנוש, יפה מאוד. הלאה. ויחי אנוש 90 שנה, ויולד את קנן. למה קוראים לו קנן? קוראים לו קנן, הוא החליט לקרוא לו קנן, קוראים לו קנן. עדיין לא היה לקרוא על שם האבא ועל שם הסבתא. קנן, יפה מאוד, שם יפה. ויחי קנן 70 שנה, ויולד את מעללל. לא כתוב נולד בן כלל, למה מעללל? מפני שהודה והילל הקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. לא, קרא לו מעללל, למה קרא לו? הוא החליט שם מעללל. ואחי מעלה 5 שנים, ואחרי זה ירד את ירד. וירד נולד, נולד לו חנוך, ומחנוך ים מתושלח, וככה זה הולך הלאה והלאה. מגיעים לסוף, והיו כל ימי מתושלח 9 שנים וכו'. ויחי למך 280 שנה ומעט שנה, ויולד בן. זהו, בן. מה קוראים לו? מה פתאום נולד בן? למה אנוש לא היה בן? קנן לא היה בן, מעללה לא היה בן, היה בן. ויקרא שמו נוח למור, זה ינחמנו, מעשינו, מצוון ידינו, מן האדמה אשר הררה השם. זה ינחמנו. זה ינחמנו ממעשינו, מצוון ידינו, מן האדמה אשר הררה השם. זה מה שכתוב כאן. טוב, רבותיי, למה אתה לא אומר איך קוראים לבן? למה אתה אומר? תגיד לו. ויולד, ויקרא, ויחי למך 280 שנה, 100 שנה, ויולד, נוח. למה קרא לו נוח? כי זה שם נוח, זה רק שתי אותיות. זה שם נוח מאוד, לא צריך לעמוד הרבה זמן בבית קברות. שתי אותיות, זהו. כי זה נוח. מה אתה צריך הסברים? למה קרא לו נוח? ולמה מעללל? ולמה קינן? לא, קרא לו ככה, וזהו. מה השאלה הזאת? טוב. רבותה, העסק לא פשוט. נוח נולד משונה. למה נוח נולד משונה? הוא נולד מהול. הראשון מהראשית הבריאה שנולד מהול היה נוח. נוח נולד מהול. האדם הראשון היה מהול, הוא קלקל, אז הוא משך באורלתו, כמו שכתוב. לא שת, ולא הבל, ולא קין, כולם נולדו עם אורלות. הראשון שנולד מהול היה נוח. משונה, מה זה פתאום? מה, נולד מהול? מה, אין ברית מילה? מה? לא, נולד מהול. חוץ מזה, הוא נולד עם 5 אצבעות, חלוקות. כולם היו בהתחלה כמו שופל של טרקטור. כזה, מחובר, וככה אכלו, וככה שתו, והסיגריה לא יכלת להחזיק. רק אחד ארוך כזה. למה? לא היה אצבעות. לא היה אצבעות, אתה לא יכול להחזיק את זה. מה נגנו? אביתו תופס כינור והוגה, טופים, טופים נגנו יוקשן, שהיה מקיש, היה מקיש, מקשקש, למה טופים? אז איך אתה מתופף, אתה לא מטפל עם אצבעות, נכון? אתה לא צריך לצאת אצבעות. פסנתר אף אחד לא ניגן, נכון? אלא אם כן, הבאת...
אבל ככה, אתה לא יכול ככה, מה, אתה לא יכול לנגן, מה? או מקל, כינור, עשית ככה, וזה הכל, זה מה שאכלת לעשות, לא אהבתי עבודה. יפה מאוד, נולד עם אצבעות. מה קורה כשנולד אחד הראשון בבריאה עם חמש אצבעות? חמש אצבעות. אמא שלו באה, רואה, מה? קוראת לבעלה, אומר למך, אל תשאל, נולד לנו ילד עם נכות. חמש אצבעות, וואחופה, תברר מי המומחה. בתל השומר או באיכילוב דחוף לחבר את זה. צריך לשים אולי גבס עם מלט הפוקסי. לחבר את זה חזק שלו, השם מרחם, אצבעות, השם מרחם. עד ברגע שזה נולד, תסתכלו על זה לא נורמלי, מה זה הדבר הזה? כולם עם שופלים, וזה ככה, לא ידעו מה זה. אני לא יודע להגיד לכם, אם קודם היה אצבעות עם קרום באמצע, מישהו רצה לומר לי שלא שהיה ככה מחובר, אלא היה כמו בברווזים, ברווזים יש להם אצבעות, אבל יש להם באמצע, יש להם קרום. קרום שעולה. או שבאמת זה היה מחובר. לא מצאתי לזה ראיות, לא יודע להגיד לכם. קיצור, נולד ככה. אחד. שתיים, כותב הארי הקדוש. כשהוא נולד, ירדו איתו ביחד שלוש נשמות. שלוש נשמות. ירד איתו יוסף, ירד איתו נוח, וירד איתו משה רבנו. שלוש נשמות ירדו בבת אחת. יוד ירדו שלוש נשמות בבת אחת, אז הוא לא ידע איך לקרוא לו למך. אני אקרא לו מוישה, אני אקרא לו יוסף, אקרא לו נוח. היום אין בעיה, אתה קורא שש שמות גם כן. יקורא שמו בישראל, אלכסנדר זישה, גרשון מלר, ברוך השם שש שמות, הכל בסדר גמור. מכניסים את כל הסבים, את כולם באוטובוס אחד, והכל בסדר. פעם לא היה דבר כזה, אחד, אין שם. אין שם, אהרון, לא קראו לו, אהרון, משה, חזקאל, דוד. קראו לו שם אחד, קראו לו את השם שלו, אהרון, זה השם שלו. אברהם, קראו לו שם אחד, אברהם, יצחק אחד. יעקב עשו לו שינוי, במקום יעקב קראו לו ישראל. אין כמה שמות, יוסף זה אחד, ויש לך ראובן זה אחד, ושמעון זה אחד. כולם שמות, ברוך השם, עכשיו באכשר דרעי. יש לך מלא שמות, באופן עקרוני יש שם אחד. יפה מאוד. לא ידעו מה לקרוא לו, לא ידעו מה לקרוא לו, אז למך לא קרא לו שם. ויקרא שמו נוח למור, מי זה? מתושלח קרא לו את השם הזה. למה מתושלח קרא לו? ראה שבא מוישה, והגיע גם נויח, והגיע גם יוסף, הוא לא יודע איך לקרוא לו. אמר, זה ינחמנו, תיקח את המילה ינחם, היוד זה יוסף, האמצע זה נויח, והמם זה מוישה. ינחם, זה ינחמנו, מעשה ידינו. יפה, אז למה קרא לו נוח? מה כתוב בחז"ל? מוישה רבינו הלך, ונוח הלך, וסליחה, ויוסף הלך. מי נשאר רק נוח? למה? לפי שירד יוסף, ואומר הרי הקדוש, ירד יוסף ביחד איתם, כי התפקיד של יוסף היה לגדור את הדור בעריות. כי חז"ל אומרים, שרה ירדה למצרים ועמדה בניסיון אצל פרוי, נגדרו כל הנשים בזכותה. יוסף ירד למצרים ועמד בניסיון אצל פוטיפר, נגדרו כל הזכרים בזכותו. בא יוסף, אמר מה לארץ חמאס, כי קץ כל בשר בא לפני עריות. אמר הקדוש ברוך הוא, נשלח את יוסף, הוא יודע לעמוד בגבורה נגד הניסיון הזה, יוציא את העולם מהשרה הזאת של המבול. יוסף בא, ניסה, לא הצליח, הלך יוסף. מה התפקיד של מוישה רבינו? משה רבינו בא לתת להם תורה, אומר המדרש פרשת משפטים, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן תוירו ואיסורים ותפילה לדוירו של נוח, ולא רצו לקבל. ויאמרו לכל סור ממנו ודעת רכך לא חפצנו, לא רוצים לקבל. לא רוצים לקבל, הלך משה רבינו. אז מה נשאר? נוח. אומר הפסוק, וישאר אך נוח. רק נוח נשאר. כולם הלכו, משה רבינו הלך, יוסף הלך, נשאר לבד. רבותיי, מה המכנה המשותף שלהם? יודעים מה המכנה המשותף? שלושתם נקראו בשם צדיקים. שלושתם. מוישה רבינו נקרא צדיק, נכון? איפה כתוב? משה רבינו שמו אותו בטבע, ושמו אותו רק, שמו את הדפת רק מבחוץ. למה אומרת הגמרא? כדי שלא יריח. מה כתוב? מה אומרת הגמרא? שלא יריח אותו צדיק. אז איך השם שלו צדיק? יוסף הצדיק נקרא צדיק. ונוח כתוב, נוח איש צדיק תמים. הצדיק, יפה מאוד. למי קוראים כוח שם צדיק? מי מקבל שם צדיק? אז יש כאלה שאומרים שמי שגדור בעריות מקבל שם צדיק. אבל ראיתי בספר, מגיד הרקיע, אומר שלא, הספר השם צדיק ניתן למי? אומר, אתה יודע למי? למי שזן ומפרנס את העולם. אחד שמפרנס את העולם, הוא נקרא צדיק. יוסף הצדיק הוא המשביר, נכון? כל האוכל בא לעולם דרך יוסף. נוח, בתוך התיבה פרנס את כל הג'ונגל, כולם היו שמה, כל העולם נמצא שמה, נתן להם לאכול. וגם הקדוש ברוך הוא נקרא צדיק. למה הקדוש ברוך הוא נקרא צדיק? שנאמר, צדיק השם
בכל דרכה וחסיד בכל מעשיו. מה הפסוק קודם בפה? פותח את ידיך, מסביע לכל חי רצון, הצדיק השם בכל דרכה. מי שנותן לאכול לכולם נקרא בשם צדיק, אז זה השם שלו צדיק. מוישה רבינו, אומרת הגמרא בתייניס, המן ניתן מזכותו של מי? של מוישה רבינו. מה אכלו במדבר 40 שנה? מן, בזכותו של מי? של מוישה רבינו. אז מוישה רבינו נקרא צדיק, כי המן בא בזכותו. יפה מאוד. שלושתם נקראו צדיק. מה יש לנו עוד מכנה משותף ביניהם? מה המכנה המשותף? שלושתם מצאו חן. ונוח מצא חן בעיני השם. יוסף מצא חן בעיני מי? בעיני יוסף מצא בעיני פוטיפר. כך כתוב. ומי עוד? מוישה רבינו. מצאתי חן בעיניך, אומר משה רבינו. בבקשה, ילכנה השם בקרבנו. כבוש ברוך הוא אמר לו, מצאת חן בעיניי. אז הוא מצא חן. שלושתם קיבלו את המילה חן. יוסף מצא חן, נוח מצא חן, ומוישה רבינו מצא חן. בזה כתוב צדיק, בזה כתוב צדיק, ובזה כתוב צדיק. שלושתם יש להם אותו בניין. אבל מה קרה? נוח לא היה באמת צדיק. נוח היה צדיק, אומר חז"ל, היה בדורו של אברהם, לא נחשב לכלום. רק מה, עכשיו בדור הזה הוא נחשב למשהו. היה צדיק ביחס לדורות אחרים, הדור שהוא חי, לאברהם אבינו, לא נחשב לכלום. ככה יש מרבותינו שדרשו. זה היסוד הגדול, ויש שדרשו, שנוח לא היה צדיק. נוח היה גדור בעריות אמנם, ודור גם פרנס את כולם, זה גם נכון. אבל החן שהיה לו, נלקח ממנו. החן שנלקח מנויח עבר למוישה רבינו. למה? כי החז"ל הקדושים אומרים שאף נוח היה צריך למות עם כולם, וזאת למה? כי נוח נקרא בלשון חז"ל, הבאנו את זה בשבוע שעבר למי שזוכר, הוא נקרא בלשון הזוהר הקדוש ראיה שתיה. מה זה ראיה שתיה? רואה שותה. למה הוא רואה שותה? היית צריך להתפלל על אותו דור, הוא לא התפלל על אותו דור, לכן הדור הזה נחרב. נחשב ראיה שתיה, הוא פותח את חלון התיבה ורואה את כל הגולגלות בחוץ, הוא אומר, מה? כמו שעולם ככה כולם נהרגו, היה לך לרחם על בריאותיך? אמר לו ריבונו של עולם, עכשיו אתה אומר לי את זה, לפני 121 שנה שאמרתי לך, בבקשה, אני הולך להביא מבול, שאלת אותי שאלה אחת, מה? מה איתי? אמרתי, אתה ניצל. אני ניצל, אז הכל בסדר גמור, תעשה מה שאתה רוצה. ככה אמרת, עכשיו אתה אומר לי, היה לך לרחם על בריאותיך? ראיה שתיה. מי תיקן אותו? מי תיקן אותו? מוישה רבינו ראיה מהם נאו תיקן את נויח. מה שנויח, המבול נקרא על שמו, כמו שנקרא בהפטרה בפרשת השבוע, כי מי נוח זאת לי, למה נקרא המבול על שמו? אומרים חז"ל, כיוון שהוא לא התפלל על דורו והדור הזה נחרב, נקרא המבול על שמו, מי נוח זאת לי, הוא נקרא על השם שלו. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל להבין אצל מוישה רבינו. מוישה רבינו לאחר חטא העגל. משה רבינו בן 81 שנה, קצת פחות, עם ישראל עושה עגל. עם ישראל עושה עגל. והקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני ואשמידם, ואעשה אותך לגוי גדול. אני מתחיל להקים את העם בזכותך. הכל העם גודל ממך. בבקשה, אני אשמיד את כולם וגודל. מה אמר משה רבינו? בבקשה, תמחה להם לעם ישראל, ועם עין. ועם עין מה? מחייני. מה זה מחייני? מחייני אותיות מי נוח. מחייני אותיות מי נוח, אומר ריבונו של עולם. אם לא, חוזרים בחזרה למי נוח. למה מי נוח? הוא לא התפלל. עומד משה רבינו ומבקש, ויחל משה, נעשה בשרו, אומרים חז"ל, נעשה משה חולה מחמת התפילה. ויחל משה, נעשה בשרו אכילו, כך אומרת הגמרא. משה רבינו עמד בתפילה לבקש רחמים, ועם עין, אם אתה לא מוחה להם בגלל התפילות שלי, מחייני. אני חוזר בחזרה לנוח, אם אתה רוצה שאני אתקן, אם אתה רוצה שאני אבוא לכלל, העניין שאני אוכל לתקן את הדור, מה צריך לעשות? זה אחד, למחול לעם ישראל, לא רוצה שיתחיל ממני. ימות משה ואלף כיוצא בו, ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל. יוצא שמוישה רבינו הוא התיקון לנוח. נוח, אומרים חז"ל, לא הצליח להציל את דורו, ונקרא מי נוח על שמו. ומשה רבינו הצליח להציל את דורו, והקדוש ברוך הוא השאיר את הדור הזה. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא בעניין הזה. אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא אחד, שממנו נגיע לעבוד את השם שלנו. רבותיי, ישנו חיבור, מזמור בתהילים, מזמור צדיק א'. המזמור צדיק א' מוכר לכולם. למה? כי הזכרנו לפני רגע שצדיק א' זה חיבור של הוויה ביחד עם אדנות. זה השם שנקרא צדיק א'. מזמור צדיק א' בתהילים חיבר אותו משה רבינו. משה רבינו חיבר 10 מזמורים,
ביניהם מזמור צדיק א', יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. על מה משה רבינו מדבר? על מה משה רבינו מדבר? יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. בני עדות אשכנז, בשיאו של תפילת הנעילה, צועקים לקדוש ברוך הוא בבקשה ותחנונים. יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, חון יחון כי יבחון וכולי. מה זה יחביאנו צל ידו? כותב הספר זליות יחזקאל, יחביאנו צל ידו להיכנס בצילו של הקדוש ברוך הוא בסוכה. הסוכה נקראת סוכה על שם צל. כמה זה צל בגימטריה? 120. צל בגימטריה 120. מבקשים מהקדוש ברוך הוא יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, תיתן לנו את האפשרות לשבת בסוכה ולהתחבות תחת הצל שלך. כמו שמופיע בפיוט, מה כתוב? איך נברח מפניך, אתכסה בצלך מחמתך. איך אני יכול לברוח ממך? אני אתכסה בצל שלך, אני אכנס מתחת החליפה שלך, שתגן עליי. ככה אמר רבי שלמה אבן גבירול. איך אני אברח? לאיפה אני אברח? אתכסה בצלך מחמתך, אנא מפניך אברח. אתכסה בצלך, אני אכנס מתחת מחמתך, אתה כועס, שם אני אכנס בפנים, מתחת החליפה שלך, שם אני מוגן. מבקשים מהקדוש ברוך הוא ביום כיפור, ריבונו של עולם, אנחנו יודעים מה מקטרגים יגידו מחר, אנא ממך, יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, תן לנו להיכנס תחת הצל שלך, זה הבקשה. אומרים חז"ל, צל בגימטריה 120. בא המעריב עיל, אני לא הולך עכשיו להיכנס לסוגיה, רק לומר אותה. אומר המעריב עיל, מה הגובה שיכול להיות הגובה המינימלי של השכח? מה הגובה שלו? 20 אמה, יפה מאוד, זה הגובה המקסימלי, מעלה מ-20 אמה פסול, כך אומרת הגמרא, סוכה, מבוי, ונר חנוכה, שהיא נחם למעלה, 20 אמה פסולה. כמה זה 20 אמה? אומר המעריב עיל, 20 אמה זה 120 טפחים, כל אמה זה 6 טפחים. 6 כפול 20, כמה קיבלת? 120. יוצא שהגובה של השכר הוא 120, כן, מובן? הצל, הסוכה נקראת על שם הצל. הצל הוא 120, אז הגובה של השכר יכול להגיע ל-120 טפחים, ולא יותר. 120 טפחים זה 20 אמה. אמר לי היום אברך אחד, דבר יפה שהוא שמע מהרב יצחק קדס, שליטה. הוא אמר דבר יפה מאוד. שלושה דברים שנחם למעלה מ-20 אמה פסולה. מה זה? מה זה? סוכה, מבוי ונר חנוכה. אם אתם רוצים לקחת את זה, זה ראשי תיבות חמאס. למה חמאס? יש לך חנוכה, ויש לך מם, יש לך וסמך, זה סוכה, שלושה דברים האלה. שלושת הדברים האלה, מה זה? כל אחד 20 אמה ל-20 אמה פסול. מה זה 20 אמה? 120 טפחים. אמר הרב יצחק קדס, זה מה שכתוב. היה לי בי כדונג נמס בתוך מאי. מה זה נמס? נמס זה שלושת הדברים האלה. מה זה נמס? ענון מה זה? נר חנוכה. המם זה המבוי, והסמך זה סוכה. מה יש להם? בתוך מאי. כמה זה מאי בגימטריה? מם עין יוד, 120. נמס בתוך מאי. אלה שלושת הדברים האלה. הגובה שלהם לא יותר מאשר 120 טפחים. מוישה רבינו, יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, מוישה רבינו חיבר מזמור בתהילים. יושב בסתר עליון בצל שדי יתלונן. בצל שדי יתלונן, מי ישב בצל שדי? אומרים חז"ל, זהו מוישה שישב בצילו של הקדוש ברוך הוא במשך 120 יום. מתי? כל פעם 40 יום, 3 פעמים 40, נותן לך ביחד 120. 120 שלוש פעמים שהיה משה במרום, אומר הפסוק, יושב בסתר עליון. משה רבינו אומר, ישבתי בסתרו של הקדוש ברוך הוא, אתה יודע כמה זמן? בצל שדי יתלונן. ישבתי בצילו של הקדוש ברוך הוא 120 יום. בא רבינו בחיי ואומר, 120 יום. אומר משה רבינו, בין 120 שנה אנוכי היום לא יוכל עוד לצאת לבוא. אומר רבינו בחיי, משה האחד מארבעה שחיו 120 שנה. מי חיו 120 שנה? מוישה רבינו, רבי עקיבא, הלל הזקן, ורבי יוחנן בן זכאי. כך כתוב בחז"ל בפסיק, ארבעה חיו 120 שנה. מה המכנה המשותף של כולם? נשאיר את זה עכשיו. חיו 120 שנה, ארבע אלה. יפה מאוד.
מוישה רבנו חי 120 שנה, אומר רבנו בחי, אתה יודע למה? לפי שהיה מוישה רבנו במורי 120 יום, יום לשנה, יום לשנה, כל יום קיבל שנת חיים. לכן חי מוישה רבנו 120 שנה. יוצא שהבחינה של מוישה רבנו נקרא צל. אומר משה רבנו, יושב בסתר עליון, ישבתי בסדרו של הקדוש ברוך הוא, בצל שדי התלונן. זה חיבור שחיבר אותו מוישה רבנו. למה הבאתי לכם את זה? א' כל, כי מוישה רבנו מופיע ב-120 שנה, עוד לפני שמוישה רבנו נולד. אומר את הגמורה במסכת חולין, קוף למתת, מוישה מן התורה מניין, שנאמר, בשגם ובשר, והוא ימר 120 שנה, בשגם, אותיות משה, 120 שנה שחי, 120 שנה. יוצא שמוישה רבנו חי 120 שנה, כבר בחשבון שהוא עתיד להיות 120 יום בצילו של הקדוש ברוך הוא. הוא היה בצילו של הקדוש ברוך, אז הוא משלים אותו. נוח גם היה בצילו של הקדוש ברוך, הוא היה שם שנה שלמה עם הקדוש ברוך הוא בתוך הטבע. והוא לא עשה עם זה כלום. מוישה רבנו, גם הוא היה בטבע. למה? שמשה רבנו הולד, איפה שמו אותו? בתוך טבע. גם הוא היה בטבע. כמו שנוח היה בטבע, גם מוישה רבנו היה בטבע. מוישה רבנו בחינת 120, יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן, בצילו של הקדוש ברוך הוא ישב, ובצל הזה זה משמל את 120 יום של מוישה רבנו. אלה הדברים שאומרים לנו רבותינו בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, בוא נראה יסוד נפלא. רבותיי, הגאון הגדול רב דוב לנדו, מרן הגאון רב דוב לנדו, אמר בתחילת המלחמה, שכל אחד צריך להגיד את הפרק הזה יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן. למה? כי הגמרא במסכת שבועות אומרת, בדף תתוו, שהמזמור הזה, מזמור צדיק א' בתהילים, הוא מזמור שמסוגל להינצל מבגעים, לאחר נקרא בשם שיר של בגעים, כך קוראת לו הגמרא. אתה אומר אותו, אתה ניצל מבגעים. המזמור הזה הוא מזמור של הגנה. למה? כמו שהסוכה נקראת יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה, ואומר הקדוש ברוך הוא לכולם, כנסו את לי בסוכה, ובסוכה אתם מוגנים, נכנסים לסוכה, יש לנו הגנה מפני המקטרגים. בשעה שמידת הדין מתוחה, אתה אין לך עכשיו סוכה, אין לך מה להיכנס לסוכה. הקדוש ברוך הוא הושיב אותנו בסוכה במשך חג הסוכות. האירוע לא היה בחג הסוכות. מתי קרה האירוע? אחרי שנגמרו מערכת הדינים. היינו בסוכה, היינו מוגנים. בסוכה יש הגנה. אבל הקדוש ברוך הוא עשה, תשבו בסוכה, אני שמח איתכם, נגמרו הדינים, קרה אסון. אתה רוצה להמשיך בחינת סוכה? יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן, כך תהיה מוגן מן המזיקים. רבותיי, אתם יודעים מי אמר את המזמור הזה להשיג ניצחון? כותב התשבץ. אנחנו לועגים בימי החנוכה בעזרת השם עוד חודשיים, ואני מקווה כבר בבית המקדש שדיקו את המנורה. להדליק את המנורה, כתוב, גומרים להדליק את הנרות, שרים מה אוצור ישועתי, גמרת ואמרת הנרות הללו, התיישבת, אתה יושב על הנרות ואתה אומר, שבע פעמים יושב בסתר עליון. שואל התשבץ, שאלה פשוטה מאוד, מביא אותו המוגן אברום. למה להגיד שבע פעמים יושב בסתר עליון? מה קרה? זה פשוט מאוד. וכשיצאו החשמונאים למלחמה כנגד היוונים, אמרו מזמור זה 13 אנשים, וגברו על אלפים ורבבות של יוונים. מה סוד ההצלחה שלהם? כותב התשבץ, מביא המוגן אברום. מה הם אמרו? יושב בסתר עליון. מה הגן עליהם? המזמור הזה, שיר של בגעים. יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן. אתה אומר את המזמור הזה, אתה מוקף. אתה מוקף בציל הזה ממנותה. זה היסוד להגנה. אם ככה, רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, רק נוסיף עוד דבר אחד שכותב אבו דרהם. כותב רבי דוד אבו דרהם, יוצאים משבת, אומרים יושב בסתר עליון. למה? כותב רבי דוד אבו דרהם, לא הבאתי את הנוסח איתי, נאמר אותו בעל פה. בכל המזמור הזה, מתחילתו ועד סופו, אין את האות זין. אין את האות זין. למה אין את האות זין? פשוט מאוד. שכל האומר את המזמור הזה, אינו צריך לכלי זין. תשבץ. אתה יוצא, יושב בסתר עליון, בצל שדי התלונן. אתה מוגן, אתה לא צריך כלי זין. רבותיי, אתם עוצרים לקראת מערכה. כולנו בעזרת השם מקווים שכל החיילים ייכנסו למלחמה בשלום, לשלום, ויצאו לשלום בעזרת השם. ולא תיפול שערה משערות ראשם. אתה רוצה להיות מוגן? אתה רוצה להיות מוגן? יש לך הגנה. יושב בסתר עליון בצל שדי התלונן. מה אמרת? ביקשת מהקדוש ברוך הוא יחביאנו צל ידו תחת כנפי השכינה.
כמו שנוח היה מוגן בשעה שנכנס לטבע, והיה סגור והסגור השם בעדו בשתי שמות, והסוכה יש לך צדיק א', הוויה ועדנות. מה השם של המזמור הזה? מזמור צדיק א', מה הוא? יושב בסתר עליון בצל, זה המידה של 120, זה המידה של היו ימיו 120 שנה של מוישה רבינו בשגם ובשר. אם ככה למדנו דבר ראשון, לומר לכל אחד ואחד שאתם מכירים, לומר את המזמור הזה בימים האלה, שהקדוש ברוך הוא יחוס וירחם עלינו. זה לא משהו סגולי, כמו שכותב החינוך. החינוך כותב שאדם שאומר את המזמור הזה מתחזק בביטחון. כך כותב החינוך במצווה תו קוף י' ב'. אמירת אלו המזורים תועיל לשמור מן המזיקים וירו את הנפש. היודע אותם לחסות בהשם יתברך ולהשיב כל מחשבתו ולקבוע בלבבו ולסמוך על חסדו וטובו. ומתוך התעוררות על זה יהיה נשמר בלי נזק. כותב החינוך במצוות תו קוף י' ב'. אמירת איזה מזמור? יושב בסתר עליון. אדם שאומר אותו ובוטח בקדוש ברוך הוא, ייפול מצדך אלף ובבן מיניך אליך לא ייגש, רק בעיניך תמיד ושולמת רשעים תראה. קדוש ברוך הוא יראה לנו את כל השולמת רשעים, ובעזרת השם יצאו מהמלחמה הזאת בשלום באמירת המזמור הזה. זה נקודה אחת. בואו נלך לעוד נקודה אחת או שתיים, ובעזרת השם מכאן יש לנו עוד יסוד גדול. כותב רב חיים ויטל בפרי עץ חיים שער קריאת התורה, רבותיי תשמעו, דובר נוירו שכותב רב חיים ויטל, כאשר אדם אומר מזמור ובא לציון ומסיים אותו, כי לא עזבת דורשך השם. עזבת דורשך השם, סופי תיבות תקה. עזבת תף, דורשך חף, השם הוויה אין. יוצא סופי תיבות תקה. כותב רב חיים ויטל. הוא שם שמרכיב את שם של הקדוש ברוך הוא שנקרא בשם תקה. מה זה השם הזה תקה? הוא האותיות שבאות אחרי שקי. כמו שכתוב במזוזה, מה כתוב מאחורה? כוזו במוזכז כוזו, ראיתם פעם מאחורה. זה השמות שבאים אחרי השם של הוויה מגיע חף, ואחרי ההי מגיע וו, ואחרי הוו מגיע זין, ואחר כך מגיע וו. אותו דבר באלוקנו, זה המשך. אותו דבר, מה באותיות הבאות אחרי שקי? אחרי שין מה בא? ואחרי דלת מה בא? ואחרי יוד מה בא? חף. אז יש קבלת את האותיות שבאות אחרי שין דלת יוד, זה האותיות תקה. ומי שמכוון לשם הזה שנקרא תקה, כותב רב חיים ויטל, הוא המכוון לשם זה, ינצל כל אותו היום מפגיעת אדם רע. רב חיים ויטל. רב חיים ויטל כתובת. אתה אומר את זה, מכוון. רוצים ראיה נוספת? בוא נביא ראיה. בא בן יהוידע. מראה במסכת ברכות, כולם מכירים. רבי עקיבא סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. אנחנו יודעים שרבי עקיבא נפטר ביום כיפור, כך מופיע במדרש במשלי. אומר הבן יהוידע, דע לך, שסרקו את בשרו במסרקות של ברזל 40 יום. 40 יום. באחד הפעמים שמופיע בגמרא, שם בגמרא זה לא משמע ככה, אומרת הגמרא. סרקו את בשרו של רבי עקיבא במסרקות של ברזל. היו שם התלמידים שלו, רבי עקיבא הרגיש שהוא הולך למות. מה אמר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה אמרו לתלמידים שלו? רבינו, עד כאן. מה זה עד כאן? אמר להם, כל ימי הייתי מצפה, מתי יבוא דבר זה? עכשיו שבא לידי לו, הקיימנו. מה הדו שיח? אומר הבן יהוידע, אתה יודע מה הדו שיח? התלמידים אמרו לו, רבי, אל תעצור באחד. יצא נשמתו, אל תעצור! תמשיך הלאה את הפסוק הבא. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. תיקח את המילה, את השם אלוקיך, קיבלת את המילה תקה. ואהבת את, זה תף, השם זה היי, אלוקיך זה חף סופית. ביחד קיבלת המילה, אז אל תעצור. תמשיך לכוון במילה תקה, ותפגע באותו רוצח ששורק לך את הברזל במסרקות של ברזל. אני רבי עקיבא, מה אתם חושבים שאני לא יודע? אני לימדתי אתכם את השם הזה. אני לא יודע את השם הזה, אלא מה? אני לא רוצה להגיד את השם, למה? אני רוצה למות. אני רוצה למות, אני רוצה למות, הקידוש השם! כל ימי ציפיתי לזה! לכן אמר, אני עוצר כאן, אני לא ממשיך. אומר לנו הארי הקדוש, אתה יודע באיזה שם משתמש משה רבינו להרוג את המצרי? איזה שם? תקה. והתמנהו בכל מה? הלאורגני אתה אומר, מה הוא אמר? אמר את המילה הזאת, תקה. כותב הבן יהוידע, ומי שלא יודע לשלוט בדיוק, יש לך עוד אופציה. תכוון בפסוק, כל הנשמה תהלל. כל הנשמה תהלל, ראשי תיבות תקה. זה כולם יודעים, זה לא תרבבל, להתחיל עכשיו ואשר ולציון, איפה אתה מטייל?
כל הנשמה, אתה יודע, אתה עכשיו נמצא במלחמה על הנשמה שלך, כל הנשמה תעלל, תכוון שם תקה, ותנצל מפני האויבים. אם לא הולך לך, אתה יכול לנסות בעוד פסוק אחד. הטוב שמך ולך נאה להודות. עוד פעם תקה. בשמות האלה אתה יכול להשתמש ולהכניע את האויבים. אז מתנו מה? מתנו שני דברים. כשיוצאים למערכה, צריך לחשוב על שני דברים. א', לפתוח בקדוש ברוך הוא. זה א'. לדעת שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, הקדוש ברוך הוא לא נוטש אותנו, כי לא איתו שהשם עמו ונחלתו לא יעזור. נרסים למערכה, צריכים להגן על עצמנו, שיר של פגעים. שיר של פגעים, לומר אותו, המזמור הזה עוזר, כמו שכותב, יושב בסתר עליון בצל שדי תלונן. אתה לא נמצא בסוכה, אתה לא נמצא בטבעה, אבל אתה מתחבר לפיוט שכתב אותו מוישה רבינו. בצל שדי התלונן, אתה נכנע לשם בסתר עליון, זה הדבר שמגן עליך. ועם אלה הדברים בסייעת הדשמיה, אני רוצה רק לומר דבר אחד. צריך לדעת שחיזוק באמונה, שאדם בוטח בקדוש ברוך הוא, כמו שכתוב בפסוק, הבוטח בשם, חסד יסובבנו. מופיע במדרש, לא הבאתי את המדרש מפיע, אני אומר אותו בעל פה. משל למלך שעשה עוצר, עוצר, ואמר מי שיוצא ממשלת העוצר מת. אחד יצא, הוא יצא, הוא שומע שחייל אחד דורך את הנשק, הולך לראות כדור, אומר תיזהר. החייל ניגש, אומר לו מה יש להיזהר? אומר שלא תעיז לראות בי, אומר זה הוראה של המלך. אומר מה המלך? אני בן אחות של המלך, אתה הורג אותי, אתה מחר מת, אל תיגע בי. תופס אותו, לוקח אותו למשמר. בבוקר אומר המלך, מה היה? הוא אומר, היה בסדר, לילה שקט, אחד יצא החוצה, הוא אומר שהוא בן אחותך. בן אחותי, אין לי אחות בכלל. בן אחותי, תביא אותו. הוא קורא לו, אומר, אתה אמרת שאתה בן אחותי? הוא אומר, כן, אדוני המלך. הוא עמד לראות בי, איך אני יכול לנצל? אמרתי שאני בן אחותך, עזבו אותי. אמר הקדוש ברוך הוא, כיוון שבטחת בי, אני חייב להגן עליך. אומרים חז"ל, אתה בוטח בהשם? הביטחון עצמו הוא המתגמל. רוצים ראיה? בואו נראה ראיה נפלאה. רבותיי, פילי פלאות, פרשת שבוע שעבר. קין רצח את הבל. הוא רצח את הבל, כידוע לכולם, הרצח הראשון, והקדוש ברוך הוא העניש אותו. בהתחלה אמר לו, תפסד וכו' וכו'. ויאמר קין אל השם, גדול עווני מנשוא. אם גירשת אותי היום מעל פני האדמה, ומפניך אסתר, והייתי נא ונד בארץ, והיה כל מוציא יהרגני. ויאמר לו השם, לכן, כל הורי קין שבעתיים יוקם, כותב אור החיים הקדוש. מה זה לכן? טעם לכן. להיות שהכיר קין בידע, שאם לא ישמרנו כל מוצאו, יהרגנו בשביל מצווה הזאת. פירוש דבר, שימה, שהיות והוא ידע, שאם מי שהקדוש ברוך הוא לא ציווה, לא יהרגו אותו. שאם השם לא ישמרנו כל מוצאו, יהרגהו. כל אחד ירוק אותו אם השם לא ישמור עליו. כמו שנאמר הפסוק, אם השם לא ישמור עיר, שבשקד שומר. מה עשה? הוא בטח לקדוש ברוך הוא ואמר, ריבונו של עולם, והיה כל מוציא ירגם, אם אתה לא שומר אותי, כולם ירגו אותי. ובשביל מצווה זו, כותב אור החיים הקדוש, ריחם השם עליו ואמר, לכן כל הורי קין. ורשם השם עוד בפניו, כמשפט הנהוג ועושה מצווה, שנרשמת במצחו לטובה עוד. והוא אמרו, וישם השם לקין עוד, הוא על דרך מה שדרשו חז"ל. בפסוק, והיה אדם הזה לאות על הבתים, פירוש לאות מצווה לשמירה. היה בוטח, אדם יודע שאף אחד לא יכול לעשות לו כלום, בלי שהקדוש ברוך הוא גזר. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, ואתה מחובר על הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא מתגמל אותך. הביטחון והבוטח בהשם חסד יסובבנו. בוא נקרא קטע אחד ברבינו בחיי. כותב רבינו בחיי פסוק בפרות פרשת עקב. לא יתייצב איש בפניכם, פחדיכם ומוראיכם ייתן השם אלוקיכם על פני כל הארץ, אשר תדרכו בה כאשר דיבר לכם. ובהמשך כתוב, את השם אלוקיך תירא, ושלא נירא מן העקום, והוא שאמר לא תירא מהם, לא תערות מפניהם, לפי שיראת בשר ודם היא הפחיתות הנפש והחיסרון הגדול בתוך יראת השם יתברך. וירא והחרד מבשר ודם הוא סיבה למוקש ולמכשול לנפשו, הוא מביא עליו צרה, אבל בשלו היה ראויה לבוא עליו. למה? כי הוא לא בוטח בקדוש ברוך הוא. ומי האיש הירא ושם בבטחו בהשם, ינצל מן הצרה, אף על פי שלא ראויה לבוא עליו. אם אתה בוטח בקדוש ברוך הוא, בוטח בהשם, חסד יסובבנו. זה מה שכתוב כאן. וכן שלמה מזהיר את האדם על מידת הביטחון, חרדת האדם ייתן מוקש ובוטח בהשם יסוגר. מה? הביטחון הוא מתגמל.
הביטחון מתגמל. אז למדנו כאן שלושה דברים. למדנו אמירת יושב בסתר עליון, אחד, שתיים, אמרנו המילה תקה, היא המילה שיוצא מהפסוק, כל הנשמה תהלל, יוצא מ... ואהבת את השם אלוקיך, יוצא מהפסוק שהבאנו גם, שמופיע בסוף, כמו שכתוב בסוף אשרי הובא לציון, הפסוק שהזכרנו אותו, עזבת דורשך השם, כל הפסוקים האלה אתה מכוון אותם, וזה הגנה שהקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד ואחד. רבותיי, אנחנו הולכים לקראת מערכה, השם יעזור שבעזרת השם, כולם יצאו לשלום ויחזרו לשלום. ברוך השם, ראיתי כמה אנשים מאוד מבסוטים שאדון ביידן בא לביקור. אמרתם, השם ביידן בא לביקור, הוא מאוד היה... מה, נשיא ארצות הברית בא לביקור? אחד אמר לי, ארצות הברית מאחורינו. אמרת לו, תשמע, דבר ראשון אני שמח, שהבחור התעורר. אמר השם, שלוש שנים ביבי היה ער וביידן ישן. עכשיו ביבי ישן, ביידן התעורר. אמר השם, שניהם בבית, הכל מסתדר. אני לא מתרגש מארצות הברית. לא על ארצות הברית יהבנו. יהבנו לבעל הברית. אליו אנחנו מתכוונים. ובראש השנה שהזכרנו וגם את נוח באהבה זכרת ותפקדהו בדבר ישוע ורחמים, אמרנו, אלוקינו ואלוקי אבותינו זוכנו בזיכרון טוב לפניך, ופוקדנו בבקדת ישוע ורחמים משמי שמי קדם, וזכור לנו השם אלוקינו את הברית ואת החסד ואת השבועה אשר נשבעת לאברהם אבינו בהר המוריה. ותראה לפניך הקידה שהקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, וכבש חכמיו לעשות רצונך בלבב שלם. מה אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא? כן, יכבשו רחמיך את כעסך מעלינו, ובטובך הגדול ישוב חרון אבך מעמך ומעיריך ומארציך ומנחלתך, וקיים לנו השם אלוקינו את הדבר שהבטחתנו בתורתך על ידי משה עבדיך בעקבותיך כאמור. וזכרתי להם ברית ראשונים, לא ארצות הברית, ברית ראשונים, את הברית של אברהם אבינו, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם אלוקים, אני השם, כי זוכר כל הנשכחות אתה, ריבונו של עולם, תזכור את החגים שעברו עלינו לטובה, תזכור את התפילות, תזכור את הבקשות שלנו, תזכור את עבודת השם שלנו, כי זוכר כל הנשכחות אתה ומעולם, ואין שכחה לפני כיסא כבודיך, ועקדת יצחק לזרוע היום ברחמים תזכור, ברוך אתה השם זוכר הברית. זו הברית שכולנו מבקשים. משה רבינו, ביומו האחרון לחייו, כשהוא העביר את ההנהגה ליהושע בן נון, מה הוא אומר ליהושע בן נון? פסוקים שמופיעים בפרשת וילך. ועשה השם להם כאשר עשה לסיחון ולאוג מלכי האמורי ולארצם אשר השמיד אותם. ונתנם השם לפניכם ועשיתם להם ככל המצווה שציוויתי אתכם. חזקו ואימצו, אל תראו ואל תרצו מפניהם, כי השם אלוקיך הוא ההולך עמך, לא ירפך ולא יעסקה. יוצאים למלחמה, כולנו נפתח בקדוש ברוך הוא, בהבטחה של משה רבינו, כמו שהפיל את סיחון ואוג, אוג עם כל הכוח שלו, עם כל הגדלות שלו, משה רבינו תפס מקל, הוא הגובה שלו 10 אמות, המקל 10 אמות, קפץ 10 אמות, הכניס לו מכה בקרסול והפיל את אוג מלך הבשן. חזקו ואימצו, אומר משה רבינו לעם ישראל ביום אותו, הוא אומר אחר כך ליהושע, רק חזק ואמץ, הוא אומר ליהושע, תהיה אתה חזק ותניג את העם בחוזקה, תניג את העם בגבורה. נאמר כולנו בעזרת השם, לאלה שנמצאים במערכה, חזקו ואימצו, כי השם אלוקיך הוא ההולך עמך, לא ירפך ולא יעזבך, והבוטח בהשם חסד לסובבנו, ונזכה בקרוב ממש, לשמוע כל שופרו של משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן. הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.